שבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת יתרו שנת תשפ"ד. נקדיש את השיעור לרפואת מרת ברכה בת רבקה מטל בתור שאר חולי ישראל. פרשת השבוע, פרשת יתרו שנת תשפ"ד, הפרשה עוסקת בקבלת התורה, מעמד הר סיני, המעמד שהעולם מצפה לו כבר מתחילת בריאת העולם. וכבר הזכרנו יותר מפעם אחת שחלק מהמפרשים לא נתנו לחומש, חומש שמות, אין לו שם תלמודי. לחומש בראשית יש שם תלמודי, הוא נקרא ספר הישר. חומש ויקרא נקרא בשם תורת כהנים. חומש במדבר נקרא בשם חומש הפקודים. וחומש דברים נקרא משנה תורה, וחומש שמות אין לו שם, בתלמוד אין לו שם. הרמב"ן קורא לו חומש הגלות והגאולה, והבהא קורא לו החומש השני. והסיבה, בגלל שהבהא גוחז שהחומש הראשון לא יסתיים, משום שהחומש הזה, חומש שמות, מתחיל בוו החיבור. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, וכותב רש"י פרשת שבוע הבא, שכל מקום שכתוב אלה, פסל את הראשונים. איפה שכתוב ואלה, מוסיף על הראשונים. אז אם כתוב ואלה שמות, סימן שהחומש הקודם עוד לא נגמר. למה הוא לא נגמר? אז הזכרנו את זה כבר, בגלל שכתוב בברית בין הבתרים, ידוע תדע כי גר אזרחה בארץ עולהם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה, וגם את הגוי אשר יעבוד ודן אנוכי, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. מה זה הרכוש הגדול? אז אם תאמר כסף, אז זה פרשת בו ובשלח. אבל אנשי הקדוש אומר, לא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא שם אותנו במצרים והוציא אותנו כדי לתת לנו כסף. אל תכניס אותנו ואל תוציא אותנו. אז מה הכוונה רכוש גדול? רכוש גדול הכוונה לתורה הקדושה, זה הרכוש הגדול. אורייתא קודשא בריך הוא וישראל חד. זה המתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, את החמדה הגנוזה, כמו שאומרת הגמרא במסכת זבחים, חמדה גנוזה, שהייתה גנוזה אצלו תו תו קוף עין ד' דורות לפני בריאת העולם, עומד לתנה לבשר ודם. זו המתנה שנקראת תורה. אז הקדוש ברוך הוא עומד לתת לנו את התורה, וזאת הייתה השלמה לחומש בראשית. אז בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, אומר רש"י, בשביל התורה שנקראת ראשית, ובשביל ישראל שנקראו ראשית. אז כל תכלית הבריאה למען ישראל ולמען התורה. בפרשת השבוע שלנו, זה הפרשה שעוסקת בקבלת התורה. ממתינים לשישי בסיוון, בירב ובי בוקר יום השישי, הכוונה לשישי בסיוון, שבו הקדוש ברוך הוא נתן תורה לעם ישראל, וזו הפרשה של קבלת התורה. נצטווינו בתורה, ואנחנו מזכירים את זה בזכירות בכל יום. אצל בני עדות המזרח יש 10 זכירות, אצל בני עדות אשכנז יש 6 זכירות, ושם אנחנו מזכירים, ישמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך, ופן יסורו מלבבך כל ימי חייך, והודעתם לבניך ולבני בניך יום אשר עמדת לפני השם אלוקיך בחורב. כך ציווה אותנו הקדוש ברוך הוא, לזכור בכל יום, ישמר לך ושמור נפשך מאוד, לזכור כל יום אשר עמדת לפני השם אלוקיך בחורב, באמור השם אליי, הקל לי את העם ואשמיעם את דבריי, אשר ילמדון להירא אותי כל הימים, אשר הם חיים על האדמה ואת בניהם ילמדון. נשתבינו לזכור את מעמד הר סיני, כי מעמד הר סיני זה המעמד שמנחיל לדורות את יראת שמיים, את אהבת השם, קבלת התורה ועשרת הדיברות, כמו שאומר הרס"ג, כוללת בתוכה את כל התרי"ג מצוות, כמו שרש"י כותב, בהרחבה גדולה. מעבר לזה, גם בראש השנה, אם אתם זוכרים, לפני כמה חודשים, ראש השנה, עמדנו בסדר השופרות בראש השנה, ושם פתחנו. אתה נגלית בענן כבודך, עלם קודשך לדבר עמם, מן השמיים ישמעתם קולך, ונגלית עליהם בערפלי תואר. גם כל העולם כולו חל מפניך, השם אלוקינו, בגללותך מלכנו על הר סיני, ללמד לעמך תורה ומצוות, ותשמיעם את קול קולך ודיברות קודשך מלהבות אש. קולות וברקים עליהם נגלית וקול שופר עליהם הופעת, ככתוב בתורתך, ויהי ביום השלישי ביות הבוקר, ויהי קולות וברקים וענן כבד על ההר, וקול שופר חזק מאוד, משה ידבר ויחרת כל העם אשר במחנה.
אז גם מעמד הר סיני מוזכר בסדר השופרות שאנחנו אומרים בראש השנה, בשני ימי ראש השנה, ללמד אותנו על חשיבות המעמד הזה, חשיבות מעמד קבלת התורה שעבורו נברא העולם. לפני שנעמוד על נושא אחד בפרשה, הייתי רוצה לפתוח בשאלתו של הזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש שואל, הרי מעטות הם הפרשיות שנקראו על שמם של אישים. יש לנו בסך הכל, בכל התורה, יש לנו שש פרשיות שנקראות על שמות אישים. פרשת נוח, פרשת חיי שרה, פרשת יתרו, פרשת קורח, פרשת בלק ופרשת פנחס. אלה הפרשיות שנקראו על שמם של אישים. כל אחד שואל את עצמו, פרשת קבלת התורה, שהיא הפרשה, כמו שאמרנו, שכל העולם עומד וממתין ליום שישי בסיוון, היום שבו עם ישראל אמר נעשה ונשמע, זה הפרשה שצריכה להיקרא על שמו של יתרו. לכאורה היה מתאים יותר שלא, הפרשה לא תיקרא על שמו של יתרו. הפרשה תיקרא על שם חתן של יתרו, משה רבינו. פרשת משה רבינו, כך הייתה צריכה להיקרא הפרשה הזאת. אמנם כל התורה נקראת על שמו של רבינו, כמו שאנחנו אומרים, ישמח משה במתנת חלקו, התורה נקראת על שמו של משה רבינו, זכרו תורת משה עבדי, אבל עם כל זה, הפרשה הזאת שקבלת התורה, שמשה רבינו היה סרסור בין הקדוש ברוך הוא לבין כנסת ישראל, ייתן להם תורה, היה הפרשה הזאת לפחות הייתה צריכה להיקרא על שמו של משה רבינו. ולא, הפרשה הזאת נקראה על שם חמיב של משה רבינו, על שמו של יתרו, ובוודאי כל אחד שואל את עצמו, מדוע, למה בחרו לתת את השם של הפרשה על שמו של יתרו? מה מונח כאן, מה תמון כאן ברעיון הזה? לפני שנרחיב, נאמר רק את הרעיון של הזוהר בסייעת הדשמיה. אומר הזוהר, אני אומר את זה בשפה שלי, הזוהר מדבר בארמית, נאמר את זה בשפה שלנו. רש"י הקדוש כותב את דברי חז"ל בגמרא במסכת זבחים, במחילתא, וישמע יתרו, אומר שם רש"י, מה שמועה שמע ובא. מה זה וישמע יתרו? מה שמועה שמע ובא. מה שמע ובא? אומר רש"י, שמע קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. כך כותב רש"י בפרשת השבוע שלנו, על הפסוק הראשון. השאלה שנשאלת היא, מה זאת אומרת מה שמועה שמע ובא, קריאת ים סוף ומלחמת עמלק? או קריאת ים סוף או מלחמת עמלק, למה צריכים את שניהם? אם קריאת ים סוף זה סיבה לבוא, אז מפי קריאת ים סוף. אם עמלק זה סיבה לבוא, אז עמלק סיבה לבוא. למה צריכים קריאת ים סוף ומלחמת עמלק? למה צריכים את שניהם? זו השאלה ששואל הזוהר הקדוש. נאמר את התירוץ של דברי הזוהר בשפה שלנו. אומר הזוהר, דע לך, שברגע שקרה קריאת ים סוף בעולם, אומרים חז"ל, כל מימות שבעולם נחלקו. כל המים שבעולם נחלקו, כל צרצור, כל סיר, כל דלי, כל בריכה, כל אמבטיה, כל מי שישב ראה שהמים נחלקו, כל סיר, כל דלי שבו עשו ספונג'ה, המים נחלקו לשתיים. אין אחד שלא חווה את זה, אלא אם כן אחד לא נפגש עם מים. אבל אם אדם נפגש עם מים, היה באמצע שתיית כוס על השולחן, גם המים הלכו לשני צידי הכוס. זאת אומרת, אין מקום בעולם שלא נחלקו, כי נחלקו כל מימות שבעולם. רק בן אדם שבמציאות כזאת לא היה ליד מים בשום רגע נתון מהכמה שעות שהיה קריאת ים סוף, הוא לא ראה את זה. אז אין אחד שלא ראה את זה, זה היה שיחת היום. זה לא דבר שמישהו יכל לראות, ראה את זה, פלוני, אלמוני, לא ראו. כולם ראו את זה. אם כולם ראו את זה, אז זה היה שיח היום, על זה דיברו כולם. מה פתאום זה נחלק, למה זה נחלק, מה הסיבה שנחלק, עד שבסוף מה? עד שבסוף הגיעו למסקנה שעם ישראל יצא ממצרים, ונחלק להם הים, הקדוש ברוך הוא עשה נס כזה שהתפרסם בכל העולם. הנס הזה הפיל את חיטתו על כל העולם כולו. ככה אנחנו אומרים בכל בוקר. אנחנו אומרים בכל בוקר בשירת הים, שמעו עמים ירגזון, חיל אחד יושבי פלשת, אז נבהלו אלופי אדום, אלי מואב יוחזה מורד, נמוגו כל יושבי כנען, כולם פחדו. כולם, לא היה אחד שלא פחד, כולם פחדו. אז הפחד הזה היה של כולם. איך אומרת רחב? אומרת למרגלים של יהושע, אף על פי שחלפו 40 שנה, לא קמה עוד רוח באיש, האנשים אין להם חשק לכלום, למה? מפני אשר הוביש השם את מי הסוף מפניכם, הקדוש ברוך הוא ייבש את הים, ויודע הקדוש ברוך הוא ייבש את הים,
אז הוא אומר, אין אחד שלא פוחד מכם. נו, אז הם אלה, כולם פחדו מהקדוש ברוך הוא. מה עשו עמלק? עמלק באו לצנן את כל החום שקרה בעולם, כתוצאה מזה שנחלק הים, באו עמלק ובאו לצנן את האמבטיה, כלשון חזל במדרש. משל לאמבטיה רותחת, רש"י מביא את הדברים. משל לאמבטיה שהייתה רותחת, איש לא יעיז להתקרב לאמבטיה הזאת, אני לא יודע מה מידות החום שהיו באמבטיה, מי שהכניס את הרגל שלו מיד חטף תביעה. לכן מה? אף אחד לא יתקרב לשם. אם אף אחד לא יתקרב, אז הם אלה, המים נשארו רתוחים. בא עמלק ואמר, אני אלך ואני אצנן את האמבטיה גם במחיר שאני אמות בתוך האמבטיה. אבל שידעו שאין מה לפחד. אין מה לפחד, אפשר להיכנס לתוך האמבטיה גם במחיר שעל ידי זה אני אקבל קביעה ואני אמות, לא אכפת לי. המטרה שלו הייתה לצנן את האמבטיה. אומרים חז"ל הקדושים, שלושה שמעו. העולם שמע, שמעו הממרגזון, אף אחד לא עשה כלום. עמלק שמע, בא להילחם. יתרו שמע ובא. כך כותב הספר אוזניים לתורה. שלוש סוגי שמועות יש לנו כאן. שמעו ממרגזון, כולם שמעו, לא עשו כלום. עמלק שמע ובא להילחם. גם מה שהוא בא להילחם, יש איזו סיבה אחת. מה הסיבה שהוא בא להילחם? כתוב בחז"ל, הוא בא לצנן את האמבטיה, אבל הייתה לו צוואה של אמא שלו, של תמנה, לבוא להילחם עם ישראל. היא אמרה לו, אל תהרוג אותו עכשיו. אם תהרוג אותו עכשיו, אתה תרד למצרים. כיוון שבברית בין המצרים נאמר, ידוע תדע כי גר אזרחה בארץ לא להם. אם אתה עכשיו תילחם ביעקב אמנו ותהרוג אותו, אתה תרד למצרים. אתה מהצאצאים של עשיו, אתה תרד למצרים. אם אתה רוצה להינצל, תשאיר את יעקב, שירדו יעקב ובניו ירדו למצרים, ירדו למצרים, יהיו שם כמה שנים שיהיו, יצאו החוצה, תצא להילחם איתו. ברגע ששמעו שהים נפקע לשתיים, וכל מימות שבעולם נפקעו, אז מה הם עשו? יצאו למלחמה. אז מה הסיבה שיצאו למלחמה? למלחמה יצאו, זאת הייתה הסיבה. כיוון שעם ישראל יצא מצרים, הם באו לצנן את האמבטיה, זו הייתה המטרה שלהם. במקום אלה שבאו לחמם את האמבטיה, כל העולם פחד, הוא בא וצינן את האמבטיה. אומר הזוהר הקדוש, לכן הוא זכה שמה? הוא זכה שיש פרשה על שמו. שמע יתרו כהן מדיין חותן משה. שמה? מה שעשו המלאקים? מה שהם עשו המלאק שבאו לצנן את האמבטיה? אמר, אני הולך לחמם את האמבטיה. להתגייר, הוא יכל להתגייר גם במדיין. איך הוא יעשה את זה? אני לא יודע, צריך בית דין, לא כך פשוט להתגייר. אבל הוא יכל לעשות במדיין. הוא בא ממדיין עד מצרים, למה? אמר יתרו, אם עמלק בא ממרחק של 400 פרסה, 1,600 קילומטר, בא עמלק להילחם עם ישראל, אין להם חלקת אדמה, אין להם מרבצי זהב, אין להם נפט, בא אתה בא להילחם, אלא מה? פשוט לצנן את האמבטיה, זה המטרה שלהם. מרחק של 1,600 קילומטר כדי לצנן אמבטיה, בשביל זה בא אתה. אומר יתרו, אני הולך עכשיו לחמם את האמבטיה. איך מחממים את האמבטיה? הוא מגיע ממדיין אל הר סיני למען מטרה אחת. כדי לקדש שם שמיים, כדי שידעו כולם כמה היה מוכן יתרו להפיץ את דבר השם בעולם. רבותיי, כותב הזוהר הקדוש, נמשיל לכם משל למה הדבר דומה. משל, יש היום ברומא, יש דבר שקוראים לו אפיפיור. אפיפיור. אפיפיור זה... לכל המאמינים בנצרות, הוא נחשב ראש הכמורה, והוא נותן דרשה כל יום ראשון. כל יום ראשון, אני חושב, יש לו דרשה, הוא נותן דרשה בוותיקן. נו, נפלא. מה שומעים אותו? מיליוני נוצרים שומעים אותו. שומעים את הדרשה שלו. תארו לעצמכם, רק דמיון, הזוהר לא כותב את זה, אבל רק לתמות את זה. תארו לעצמכם, שמודיע האפיפיור ביום ראשון, שבשבוע הבא הוא לא יהיה. הוא לא נותן דרשה ברומא, הוא יהיה בעזרת השם, הוא נותן דרשה בירושלים, ברחוב שטראוס בירושלים. זהו, לא פחות ולא יותר. דרש בירושלים, היות והוא נותן דרשה בירושלים, אז כולם אמרו, מה פתאום הוא נוסע לירושלים? מה קרה? מה יש לו בירושלים? הגיעו כל צוותי העיתונות מכל העולם, 1,000 צלמים, כולם עומדים עם זום, כולם מסתכלים, מכוונים עליו, הוא יוצא שם בכיכר זופניק ברחוב שטראוס, ליד המקווה של זופניק, איפה שהמשרדים של הבד"ץ של העדה החרדית, ופתאום הוא יוצא החוצה מתוך המשרדים עם בגד של קטוינס פסים ושטריימל על הראש, והוא רשם, הוא יוצא החוצה, כולם מסתכלים, משפשפים עיניים, אומרים,
מה, זה הפופ משבוע שעבר? אומר, זה האפיפיור? אומר, כן. אומר, מה? אומר, הוא טבל היום, ברוך השם, התגייר היום פה במקווה של זופניק, הוא טבל, עשו לו ברית מילה, והוא נעמד עכשיו מול המיקרופון ואומר, רבותיי, החלטתי להתגייר, ברוך השם, למדתי עם רב כשהייתי בוותיקן, היה רב שלמדתי בסתר, למדתי את כל ההלכות, קיבלתי על עצמי יהדות, החלטתי להתגייר, היום טבלתי ברוך השם, ועברתי ברית מילה ברוך השם, והכל שריר בריא וסיים, וכל הנוצרים שילכו לחיים טובים ולשלום, ביחד עם ישו, ימח שמו וזכרו, ואין שום דבר, הכל הבל הבלים, שקר וכזב, הכל שקרים. איזה רעש היה בעולם מהדבר הזה, איזה רעש. בדומה, זה מה שעשה יתרו. יתרו שעבד את כל העבודות זרות שבעולם, כמו שהוא אומר, אתה ידעתי, כי גדול השם מכל האלוהים, כי בדבר אשר זדו עליהם. יתרו שעבד, מאיפה אתה יודע שמכל האלוהים? כי הוא עבד את כולם. עבד את כולם ומכריז הכל אבל אבלים. חז"ל אומרים, הוא בשר. בשר הכוונה, הוא ביטל. ואמר, הכל שטויות, אין שום דבר, עזב את כל העבודה זרה. אחד שעזב את כל העבודות זרה שבעולם, ודבק בקדוש ברוך הוא, וזה עשה רעש בעולם. מה זה עשה רעש בעולם? כולם דיברו על זה, זה היה הנושא המרכזי. יתרו, שהיה נחשב לאפיפיור של העולם, עוזב את הכל ובא, לא רק שהוא בא. כתוב שהוא ביקש ממוישה רבינו, צא לקראתי, אם אתה לא יוצא לקראתי, צא לקראת אשתך, ואם לא אשתך, צא לילדים שלך. מה פתאום הוא מזמין? צא לקראתי, מה צא לקראתי? בשביל מה צריך לצאת לקראתך? ראיתי באחד הפרשים אומר, פשוט מאוד, כדי שידעו מזה כולם, שמשה רבינו לא יקבל אותו מאחורי הקלעים. שיצאו כולם, שיתרו בא להתגייר, הכירו אותו בתור אחד שהוא מומחה לעבודה זרה, ועכשיו הוא מגיע להתגייר, זה יעשה יותר פרסום ויותר קידוש שם שמיים. לכן מה הוא זכה? זכה שהפרשה של קבלת התורה, ללכת לקדש שם שמיים, זה התכלית של קבלת התורה. כמעמד קבלת התורה, התכלית הוא לקדש שם שמיים, עבור זה נברא האדם. כמו שנאמר בפסוק, כל הנקרא בשמי, לכבותי, בראתי, יצרתי ועשיתי. מופיע בשם האמרה אמס, האמת היא שזה מופיע גם במערזו. המערזו, בסימן חבזיין, עוד חטא, כותב המערזו. קראו לו יתר, קראו לו יתר. אחר כך שינו את השם שלו ליתרו. יתר, אחרי זה שינו, מה הוסיפו לו? הוסיפו על זה וו. אז ראיתי שהמערזו, על הפסוק הזה, שמיתר הוסיפו לו וו וקוראים לו יתרו, כותב המערזו, כל אלה שהחליפו להם שמות, החליפו להם את השמות שנמצאים בשם השם. יוד ה' וו ה', אלה השמות שהתחלפו, כך כותב המערזו. למשל מה? אומר, בוא ותראה. יהושע הוסיפו לו יוד. דוד מופיע בדברי היומים, כתוב דיוויד, יש שם יוד בתוך הדוד. אז גם יוד הוסיפו לו יוד. גם פנחס, לפי הזוהר, הוסיפו לו יוד. אז גם כאן יש לך זוהר. ה' לאברהם, ה' לשרה, אז האות ה'. וב ליתרו, וכן כשהחסירו, אומר המערזו, הורידו רב וב לאפרון, אפרון כתוב חסר, וגם ליהונדב הורידו ה'. אז יש לך כאן ה' וכאן וב. אז אומר המערזו, גם ליוסף הוסיפו ה', אומר כל התוספות שיש לך, זה או ה' או וו, הכל שמות משמות השם. כך כותב המערזו. אמר האמרה אמס מגור, לא רק שהוא זכה שיש פרשה על שמו. אברהם אבינו הוסיפו לו ה', במקום אברהם, אברהם. שרה אמנו במקום שרי, שרה, הוסיפו לה ה'. יהושע הוסיפו לו י', אז עד עכשיו היה לנו היה. ביתרו הוסיפו לו וו, אז מה הוא נקרא? י' ה' וו ה', השם של הקדוש ברוך הוא. יוצא שכל אלה שהתבזו בתחילת דרכם, אברהם מן העבר האחד ושרה מן העבר האחד מול כל העולם כולו, אברהם העברי, צועקים להם, צוחקים להם, לועגים להם ונשארים בשלהם. יהושע בן נון עבר לעג וקלס, אומר האמרה אמס. למה? הוא היה מסדר הספסלים בבית המדרש, מסדר הספסלים, פתאום אומר לו, קח את יהושע בן נון, הוא יהיה מנהיג. כתוב שעם ישראל לעג לו. מה לעג לו? מסדר הספסלים, הוא יהיה זה שיהיה המנהיג של עם ישראל, זה שסידר את הספסלים. למה לעגו לו? מסיבה פשוטה. הסיבה שהוא נפל ללעג, כי הוא היה קשה הבנה, והיו קוראים אותו כסיל, ככה כתוב בחז"ל,
עם ישראל קינה אותו כסיל. עם כל הבושות האלה, בסוף בוטה להיות מנהיג. יתרו, כמה ביזיונות עבר, שהוא עזב את הכהונה במדיין, נידו אותו, זרקו אותו, את הבנות שלו לא רצו להתחתן, לא שאבו מים איתו ביחד, הוא פשוט היה מנודה מכל וכל. בסוף דבק בקדוש ברוך הוא, הוסיפו לו, ומארבע שמות האלה של אנשים שלא לא פחדו מהלג והכלס, אלא המשיכו לדבוק בקדוש ברוך הוא בכל מצב, אנשים אלה זכו ליוד קי וו קי, ששמם נכנס ונחרד בתוך השמות של הקדוש ברוך הוא יוד קי וו קי. כך אמר האמרה אמת מגור. לאחר שלמדנו את היסוד הזה, אני רוצה ברשותכם להיכנס לתוך נושא נוסף. דבר ראשון, כותב הספר של רבי יצחוק קוטנר, במאמרים שלו בימי הפורים, כותב הפחד יצחוק, דבר נפלא, הוא מביא פסוק, שדבר ראשון על מאמר חז"ל, מה שמועה שמע ובא, קריאת ים סוף ומלחמת עמלק, הוא מביא מה שחז"ל דורשים על הפסוק, לצטקה ופתית יערים. לצטקה זה עמלק, ופתי יערים זה יתרו. כותב הגאון רבי יצחוק קוטנר, נפילתה של עמלק הביאה את הגר הראשון לעם ישראל. למה? מה שמועה שמע ובא, קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. זה שהיה מלחמת עמלק גרם ליתרו לבוא ולהתגייר. אומר הפסוק, לצטקה, המכה שחטפו העמלק, מה קרה מזה? פתי יערים. מזה למד יתרו לבוא ולהתגייר. אז זה שהעמלק חטף מכה, הביא את הגר הראשון לעם ישראל, שהגר הראשון הוא יתרו. עד כאן הדברים שכותב הגאון רבי יצחק קוטנר. אני רוצה ברשותכם לעמוד על יסוד נפלא, והרבה מדברים עליו כאן בפרשה, אני לא אכנס לעמוד כל כולו רק על הנושא הזה, כי זה נושא שבעבר עסקנו בו, אז אני רק ממש נקודות לקחת ממנו ולהיכנס לתוך הנושא הבא. התורה פותחת בוישמע יתרו, מה שמועה שמע ובא. אומרים לנו חז"ל, למה התורה פתחה את החומש הזה של קבלת התורה בעניין של שמיעה? אתה יודע למה? כיוון שהשמיעה זה הבסיס לעבודת השם. השמיעה זה לא הפשט הוא השמיעה החיצונית. שמיעה חיצונית זה הרבה אנשים שומעים. השאלה אם הדברים שאתה שומע נכנסים לתוך הלב או לא. שמיעה חיצונית ישנם הרבה. שומעים אירועים, מה אתה עושה עם מה שאתה שומע? לא נבראו רעמים אלא לפשט הקמומיות שבלב. אחד שומע רע, מברך ברכה, הולך הלאה. שהקדוש ברוך הוא פועל ועושה דברים בעולם, המטרה של עשיית הדברים בעולם כדי שאנשים ישמעו ואנשים יתעוררו, ישמעו רחוקים ויבואו. השמיעה הזאת תגרום לאנשים להתעורר בתשובה. לא סתם הקדוש ברוך הוא עושה את זה. המטרה שהקדוש ברוך הוא עושה את זה כדי לעורר. אומרים חז"ל, קריאת ים סוף, כולם שמעו. מי חזר? מי התגייר? אחד. אחד. בכל היקום אחד, אבל כולם שמעו, שמעו, וזה הכל. שמעו שמיעה חיצונית, האוזן שמע, איך אומרים, נכנס באוזן אחת, יצא באוזן השנייה. שום דבר. העניין הוא בהשבות האלה לבביך. השאלה איך אתה מכניס את הדברים בתוך הלב. רבותיי, בגמרא, במסכת זבחים, קופטת זין, יש מחלוקת בחז"ל, אם יתרו בא לפני מתן תורה, הוא יתרו בא אחרי מתן תורה. לא נכנס לראיות לכאן ולכאן. ראיות לכאן, ראיות לכאן, לא ניכנס לזה כרגע. דבר אחד ברור, שאין אחד שלא שמע מעמד הר סיני. אין אחד שלא שמע מעמד הר סיני. כתוב בחז"ל, בסוף הפרשה שלנו, סוף פרשת יתרו, מדרש רבה. אומר המדרש, השם אלוקים דיבר, מי לא ינבא, אמר רבי אבהו בשם רבי יוחנן, שנתן הקדוש ברוך הוא את התורה. ציפור לא צבח, עוף לא פרח, שור לא גאה, אופנים לא עפו, שרפים לא אמרו קדוש, הים לא נזדעזע, הבריות לא דיברו, וכל העולם עומד ומחריש, ויצא הכל, אנוכי השם אלוקיך. שקט מוחלט בבריאה. כלום לא. לא שמעו כלום. אין שום דבר. רבותיי, דממה. פתאום שומעים את הקדוש ברוך הוא אומר, אנוכי השם אלוקיך, אומר המדרש שם על המקום, לא הקראתי את כולו. היה העולם נראה כמו תוהו ובוהו.
שקט כזה בעולם, פתאום שמעו את קדוש ברוך הוא הולך מסוף העולם ועד סופו. כולם נחרדו ונבהלו, מה הולך כאן? הם לא הבינו לשון הקודש, ולא מבינים מה הולך פה. שקט כזה, לא שומעים ציפורים, לא שומעים החמורים לא נוערים, פרה לא גואה, שקט! סוסים לא צועלים, דממה! שומעים את הקדוש ברוך הוא, מה הם עשו? רצו מהר לבלעם הרשע. בלעם הרשע נחשב נביא של אומות העולם, רצו כולם אליו, ושאלו אותו, מה קרה? מה הולך כאן? שמה מבול בא לעולם? אולי הקדוש ברוך הוא מביא בבוא מבול, שנאמר השם למבול ישר? אמר להם, מה פתאום? הקדוש ברוך הוא כבר נשבע שלא מביא מבול. שנאמר, וישב השם מלך לעולם, הוא לא מביא יותר מבול. אז מה זה השקט? מה זה השקט? אמר להם, הקדוש ברוך הוא נותן תורה לעם ישראל, שנאמר השם עוז לעמו ייתן, מיד פתחו כולם ואמרו, השם יברך את עמו בשלום. ברוך השם, תורה. איך אומרים? זה גזון, הכל בסדר גמור. בסדר, יש תורה, הכל בסדר גמור. רבותיי, אין אחד שלא שמע, כולם שמעו. כולם שמעו, ומה עשו? רצו לבלעם הרשע. מה הם רוצים מבלעם הרשע? שירגיע אותם שהכל בסדר. זה מה שהם שמעו. שמעו את הרעש, אף אחד מהם לא בא להתגייר, אף אחד לא בא להתעניין, שום דבר. אלא מה? שמעו, זריקת הרגעה, הכל בסדר גמור, חזרו בחזרה לסורם. פירוש הדבר, שאדם שומע ורואה דברים, וזה לא מזיז לו שום דבר, לא עושה שום דבר. אומרת הגמרא, במסכת ברכות דף י' ז' עמוד ב', אומרת הגמרא, שימו אליי אבירי לב הרחוקים מצדקה. על מי מדבר הפסוק? בני מטה מחציה, אומרת הגמרא, הם אבירי לב, שרואים כבוד התורה פעמיים בשנה, ולא מתגייר מהם גר אחד. פעמיים בשנה רואים כבוד תורה. איפה רואים כבוד תורה? אומר שם רשי, אומר תוספות במקום. בני מטה מחציה היו מתאספים כולם פעמיים בשנה. בחודש אדר היו מתאספים כולם בעיר לשמוע דרשות לכבוד חג הפסח. ובחודש אלול דרשות לקראת ראש השנה, כיפור וסוכות. מלא! כל בית המדרש מלא אנשים. מלא אנשים, ומה קורה? מחוץ לבית מדרש, אומר תוספות, אש בוערת. אש בוערת מסביב לבית מדרש. זאת לא אש של מכבי אש. איזה אש זה? אש רוחנית. אש רוחנית מקיפה את בית המדרש. רבותיי, עומדים בני מטה מחסיה, פעמיים בשנה, חודש אדר, באים כל יהודים שומרי תורה, מצוות מהסביבה, ללמוד תורה. איך שנכנסים ראש חודש עוד אור, יש אש מסביב. מה עושים כולם? You can take a picture, please? בוא תעשה לי תמונה, בבקשה, ליד הבניין. תעשה לי סלפי. אבאלה, אין לך, בחודש תמוז אין אש. בחודש כסלב אין אש. מתי יש אש? מתי שבו מתאספים ללמוד תורה יש אש? מתי שאתה משחק כדורגל יש אש במגרש? אין אש. איפה יש אש? שמה, במקום שנתינו אותו בסיני. מה בסיני באש ניתנה? גם כאן באש ניתנה. כשבאו לברית של אלישע בן אבויה, תוספות במסכת חגיגה, באו לברית של אלישע בן אבויה, היו שם כל מיני פוליטיקאים, דיברו על ההסכמים פה, בהסכמים שם, התנאים שהיו שם, הלכו למפסת והלכו לדבר דברי תורה. פתאום מגיע אבויה ורואה שיש מדורה שם מסביב, איפה שהתנדים מדברים, יש מדורה. מוזכח מטף כיבוי, רוצה להטיז על התנאים, שלא יצרפו. אמרו לו, שום דבר, באתם לשרוף את הבית שלו, מה פתאום? היינו עוסקים בתורה, ועברנו מתורה לנביאים, ונביאים לכתובים, והיינו שמחים כנתינתה מסיני. מה בסיני? באש ניתנה? גם כאן באש ניתנה. אומרת הגמרא, שימו אליי אבירי לב, אנשים אבירי לב שומן על הלב שלהם, רואים שתורה, רואים שעוסקים בתורה, אש מקיפה אותם, מה עושים? עושים תמונה, הולכים הלאה. מה זה בא ללרמד אותך? יכול עולם שלם לשמוע מקריאת ים סוף. עולם שלם לשמוע מקריאת ים סוף. מה עושים? שום דבר לא, הכל ממשיך כרגיל, הכל בסדר גמור. אומרת רחב 40 שנה אחרי זה, ולא קמה רוח באיש, אין פה אף אחד חשק לכלום מהפחד. נו, אז מה עשו עם הפחד? עשו עם הפחד, שום דבר, הלכו הלאה. המשיכו החיים כרגיל עם הפחד ביחד. רבותיי, זה הטבע של הבן אדם. כותב רבי ללופיאן, במאמרים שלו בפרשת יתרו, יש טבע לאדם לקחת מה שהוא רוצה ולטשטש הכל מסביב.
הוא מוציא מה שהוא רוצה להוציא, לומד מה שרוצה ללמוד, ואת השאר הוא מטשטש. זה כוח מיוחד שיש לאדם. רבותיי, בואו נראה מדרש שמופיע. מדרש שמופיע בפרשת שמיני. אומר המדרש, משל לרחמנא ליצלן אבא לילדים טובים, שאבא היה שותה לשוכרה, מה לעשות, אבא אהב להשתכר. יש אנשים כאלה, אנחנו כאן בארץ לא כל כך מכירים את זה, אבל בחוץ לארץ ראיתי אנשים שוכבים בתוך הקיה שלהם, השם ירחם, ביום חגאות שלהם, שוכבים על הרצפה, השם ירחם. היה אבא אחד, רחמנא ליצלן, שיכור כרוני, כל היום בקבוק, עוד אחד, עוד בקבוק, ישן, ישן. היו אבל, היו בנים טובים, מה לעשות? והבנים שלו התביישו באבא, היו מתקשרים לבן, אומר, ינקלה, אבא שלך שוכב ברבי טרפון, פינת רבי עקיבא, מאחורי הקיוס, היה במדרגות, הוא לא ראה, אתה טרח, היה לו עקום, וצנח שמה, הוא שוכב שמה, עיקי, בוא תיקח אותו. ונבח הבן מגיע, מרים את האבא שלו מהרצפה, מכניס אותו לאט לאט לאוטו, מביא צינור, מנקה את מה שאבא שלו, איזה בושה, האבא בן אברך, השם ירחם, אה? קיצר, יום אחד, חוזרים הילדים, חוזרים מהתפילה, ורואים דבר מעניין, מה הם רואים? הם רואים, לא פחות ולא יותר, שיקור אחד, ביום גשום כמו היום, מלא גשם, והוא בדיוק שכב פה, ברחוב קליש פה, שכל המים יורדים ממימון, ופה, לרחוב קליש, מלא מים, הוא שוכב תחת המרזב שבסנסת הגדול, כאן הוא צנח, נוזל עליו מים וקרטונים ופחיות והכל על הראש שלו, וילדים באו, הוסיפו על זה עוד ברכה, ברוך השם, שיהיה לו, בעזרת השם, שלא יהיה לו קר, כיסו אותו עם עוד כמה קרטונים, ברוך השם, וכל ילד דחף לו משהו, אחד גזר, אחד זה, בקיצור, נבח שוכב שם, לא מרגיש שום דבר. חיסו הילדים, זה הזמן, הקשו לאבא שלהם, העירו אותו מאבא, בוא תראה משהו יפה. הורידו אותו מהבית, מביאים אותו לראות את השיקור, זה מדרש, המדרש מספר את זה, רק הוא לא נותן את הכתובת, כמו פה. מה יצא בעוד המחות? בלי כתובת של רחובות. הביא את האבא, רואה את האבא שוכב על הרצפה, אומר, אבא, אתה רואה אותו? ככה אתה נראה. ככה אתה נראה, הנה, אתה רואה? הנה, תראה! ככה אתה שוכב על הרצפה, קרטונים עליך, תראה אבא! האבא מסתכל, מסתכל, מבסוט ממה שהוא רואה, ניגש לשיקור דופק עליו, אומר, סליחה, אדוני, תגיד איזה חומר שתית? תגיד איזה חומר? איזה חומר, תגיד, מה זה, איזה אבק שריפה, תגיד, איזה אלכוהול, כמה זה, 95, 97 אוקטן, תן בבקשה את הדירוג, מה אתה שותה? יכול אדם לראות, אדם ברפש, נמצא בתוך רפש, מה הוא מוציא משם? את מה שהוא רוצה לראות. מה הוא רוצה לראות? איזה משקה יש כאן. פירוש הדבר, וישמע יתרו, אדם יכול לראות ואדם יכול לשמוע, ולא להתייחס לא למה שהוא ראה ולא למה שהוא שמע. רבותיי, בספר אוצרות פניני התורה, הוא מביא שהגאון רב שלמה זלמן אוירבך, למד בתלמוד תורה עץ חיים. למד תלמוד תורה עץ חיים. היה להם מלמד ארדקי, המלמד ארדקי של פעם, אתם יודעים. ירושלמרס, שיקף ירושלמרס. בקיצור, יום אחד, אומר ליד עץ חיים, היה תחנת משטרה. בכניסה תחנת משטרה, בשני הצדדים של הכניסה, היו שתי עריות. הסמל דם של עיריית ירושלים, זה סמל שיש להם שתי עריות. בקיצור, אז היה שם שתי עריות. המלמד רצה להכניס בהם קצת ככה. שמחה, אומר לילדים, ילדים, תדעו לכם, אם אתם תרקדו מסביב לעריות, תשאירו ותרקדו, והעריות ישמעו את הריקוד שלכם, גם הם יתחילו לרקוד. התלמידים אמרו, מה? ככה הרבי אומר, למחרת החליטו שכולם מביאים את הכלי נשיפה שלהם, מה שיש בבית. חמש הביאו תרבוקות, שתיים הביאו תוף מרים, אחד הביא חליל, זה הביא מפוחית פה, אחד הביא קורדיון, בקיצור, והשאר שלא היה להם שום דבר, הביאו שני סימכסים של צירים, ודפקו סיר הסירים, כל אחד דפק, קיצר, הביאו כולם, בהפסקה של 10 יצאו החוצה כל הכיתה, והתחילו לרקוד מסביב תחנת המשטרה, עשו מצב, שרו מה ששרו, בטח קרנר ישועים הגדר, לא יודע איזה שיר טוב משהו, בקיצור, שרו, ושרו, שרו, שרו חצי שעה, בגורנישט, שום דבר, העריות לא זזים, העריות לא זזים, שום דבר. התלמידים חוזרים לכיתה, שבורים ורצוצים, רבי, רבי, היינו שם, רקדנו, עשינו, העריות לא רקדו. אתה אמרת שאם העריות ישמעו שאנחנו רוקדים, גם הם הרקדו, לא רקדו.
אמר להם הרבה, ילדים, אמרתי לכם אם האריות ישמעו, הבעיה שהם לא שמעו. אם הם ישמעו, הם ירקדו, הבעיה שהם לא שמעו. פירוש הדבר, וישמע יתרו, כולם שמעו, שמעו עמים ירגזון, אבל מי בא? אף אחד לא בא. רבותיי, כל התנ"ך מלא עם סיפורים, שיש לנו שאנשים רואים דברים, רואים בעיניים שלהם דברים, שומעים בעיניים שלהם דברים, ולא זזים מילימטר. אל תסתכל רק על אומות העולם, תסתכל על עצמך בראי, תסתכל בראי. אם הנובי במלוכי מביא שירובעם בן נבט עמד והקטיר לעבודה זרה, מגיע אליו עידו הנביא, עידו הנביא ומזהיר אותו. מה הוא עושה לעידו הנביא? הולך לתפוס אותו, לתת לו מכות. באותו רגע שהוא שלח את היד שלו לכיוון עידו הנביא, מה כתוב? ותיבש ידו. היד שלו התייבשה, יש לו, התייבשה היד. התייבשה היד, מה מבקש ממנו ירובעם? חנה את פני השם אלוקיך, בבקשה, תתפלל לאלוקים שלך, ותשוב אליי ידי, בבקשה, תפלל לאלוקים שלך, שהיד שלי תחזור. מתפלל וחוזרת היד אליו כבראשונה. אומרת הגמרא, מסכת סנהדרין, מה בראשונה עומד ומקטיר, אף עכשיו עומד ומקטיר. והוא אמר, חזר לא טוב, עוד הזרה. קיבלת שיתוק, בסדר, השתחרר. השתחרר השיתוק, ממשיכים כרגיל, הכל בסדר גמור. חטפת כבר שיתוק, ואתה יודע מה? עם כל זה, הכל כרגיל, מה, הכל בסדר גמור. למה? מה זה נוגע אליי? עבר השיתוק, הכל בסדר גמור. זה מה שכתוב כאן. רבותיי, שמעתי פעם סיפור. את הסיפור שמעתי מנהג מונית, שסיפר לי, אחרי זה ראיתי שגם מביאים את זה. אני אומר, פחות או יותר, בדויק, כמו שקראתי ושמעתי. סיפר לי נהג מונית סיפור, שהוא שמע ממישהו, נהג מונית אחר, שסיפר לו סיפור. ואני אומר כמו שאני שמעתי את הסיפור. זה סופר על אחד מראשי ישיבת כל תורה. כמדומני, הסיפור היה עם הרב ירוחם ברודיאנסקי, המשגיח. כך אני חושב שעל זה זה סופר. הוא נסע פעם עם נהג מונית, והנהג מונית סיפר לו שהיה פעם איזה מבצע צבאי, ותוך כדי המבצע הצבאי הם נרשו לישון באיזשהו מקום, קרחת יער, באיזשהו מקום. קיצר הפקד מינה שניים, שלושה חיילים שישמרו, והשאר הוציא להם שמחות, מה שנקרא, זה, ולישון שם. באמצע הלילה, כשהם נחו מאבק, באמצע הלילה פתאום שמעו צעקות, הצילו! הצילו! לא, כולם זינקו. לא, אז לא היה להם איזה, בקיצור, חפשים מה קרה, בסוף הם רואים חייל אחד שפשוט נחש עלה עליו, ונחש פשוט לופת אותו. נחש פשוט הסתובב סביבו, סביב הגרון, וקרה ככה, ופשוט הוא שם קרח אותו, והוא הולך למות. הצילו, הצילו. צריך לדעת שנחשים לא שומעים. רק שתדעו, אם אתם פוגשים נחש, נחש לא שומע. אתה יכול לצעוק לו, הלו! הוא לא שומע שום דבר. אתה יודע מתי נחש? אם אתה זז מולו, והוא מרגיש שמשהו זז מולו, הוא מזנק. ראיתי זה פעם, מלוקד נחשים, אמר, יש אנשים שם, קישטה! עושים לו ככה, קישטה! הוא לא עושה, הוא לא שומע, אתה יכול לצעוק לו עם רמקול, להשמיע לו מוזיקה, הוא כמו הריות במחנה יהודה, שום דבר לא. אם אתה תעשה לו ככה עם המקל מולך, הוא יזנק עליך בן רגע. בן רגע. הוא רואה את התנועות, הוא רואה את הזוזות, אז הוא קופץ. בקיצור, זה מה שכתוב. מה שקרה, אולי להפות לו על הגרון, והוא צעק הצילו, הולך למות. הוא הרגיש, באו חיילים, לא ידעו מה לעשות, לראות בו, גרזנים אין שמה, לא ידעו מה לעשות. מה עושים עכשיו? אם יש גרזן, אתה בא, נותן מכה. אבל הוא כרוך עליו, תיתן מכה, אתה מכה אותו. תיתן יריעה, יכול לפגוע בו, הם לא ידעו מה לעשות. הם היו מה שקרה במצב היום ונורא. הוא הרגיש שהוא הולך למות החייל, נתן צעקה. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד! ואמר אחד, וחיכה שתצא נשמתו. איך שהוא אמר אחד, הנחש ירד ממנו. הנחש ירד. פשוט הנחש החליט שזה לא מקום טוב פה, ויצא לדרך. כמובן, איך שהוא עזב אותו, רוקנו עליו מחסנית, וזהו, מת הנחש. כך מספר הנהג מונית לרב רב רוחם בודיאנסקי כמדומני. טוב, מספר לו את זה, אומר לו, נו, ומה? אומר, תשאל, האדם הזה שעליו, הנחש, נהיה חוזר בתשובה, איך אומרים היום? חבל על הזמן. זרקן, פאות,
נהיה רבן גדול, ברוך השם, פגשתי אותו בחתונה של אח שלי, מה זה? צדיק גדול, ברוך השם, משהו מלא זקן, מלא פאות, משהו חזק מאוד. יפה מאוד. שואל אותו הרב, תגיד, אתה ראית את זה? אומר, כן ראיתי את זה. אומר, נו, ולמה אתה לא חוזר בתשובה? כך הוא שואל אותו. אומר, מה את אומרת? הוא לא עלה עליי, הוא עלה עליו. אז מה אם הוא עלה עליו? מה זה קשור אליי? אם היה עולה עליי, אני מבין, הוא לא עלה. תימן שהוא צריך לחזור בתשובה. הנחש לא עולה סתם, מי שמת בעת יושן נוחוש, הוא צריך ללכת, מה זה נוגע אליי? אתה רואה ניסים, ומיד אתה מעביר את זה, מה זה קשור אליי? זה קשור אליו, הוא הבעיה. פירוש הדבר, וישמע יתרו, אתה שומע דבר, אתה רואה דבר, צריך לדעת שאת הדבר הזה אתה צריך ליישם לעצמך. זה לא דבר שאתה אומר, היה. כל דבר שאתה רואה, אתה רואה קרה אירוע בארץ ישראל, כבר 4 חודשים במלחמה. מה זה עבר לידך? כשבוך הוא מדבר אליך 24-7, הוא מדבר איתך כל הזמן, תשמע, אני תובע כאן מעם ישראל, אני דורש שינוי. תשמע מה כשבוך הוא מדבר. יש כאן דיבורים שהכשבוך הוא מדבר וצועק כל הזמן. לא נבראו רעמים, אלא לפשט הקמיות שבלב. רבותיי, בוא לא נדבר על האנשים שיש לך מאומות העולם. בוא נדבר על עצמנו. על עצמנו. מה אנחנו צריכים ללמוד, מה אנחנו צריכים לשמוע. בוא נלמד. קטע ברש, סליחה, בפסוקים בתהילים, לא נלך רחוק. רבותיי, מזמור ע"ח בתהילים. אומר לנו דוד המלך, בוא נקרא את הדברים שלו, של דוד המלך. נגד אבותם אסף אלה, בארץ מצרים שדה סוען, בקע ים ויעבירם, ויצב מים כמונת, קדוש ברוך הוא העביר אותנו את הים, ויצב מים כמונת, כמו שאתה אומר. מה אתה אומר? ניצבו כמו נס נוסעים. אומר הפסוק, וינחם בענן יומם. מה היה להם ביום? ענן הלך לפניהם ביום. וכל הלילה באורש, היה להם עמוד של אש, יפה מאוד. יבקע צורים במדבר, ויש כתאומות רבה. מה הקדוש ברוך הוא אמר? קח את המטה, אין מכה בצור, ויצאו מים רבים, יפה מאוד. ויוציא נוזלים מסלה, ויורד כנהרות מים. מה הקדוש ברוך הוא? הוציאו ממצרים כל אחד, הוציאו חררה. נכון? היה מזון, זה מזון ל-61 סעודות. יפה מאוד. תפוחים, גם היה להם. עברו את ים סוף, כתוב, היה שם עצים, עם תפוחים, עם ענבים, עם גויאבות, עם שסק, עם מנגו, תמרים, מג'ול. כתבת, שמו בתיק, יפה מאוד. אז היה להם גם פירות, וגם תפוחים, וגם תפוזים, וגם מנדרינות, וקיבי, הכל היה, ברוך השם. יפה מאוד. הקדוש ברוך הוא גם נתן מים, וחררה גם היה, יפה. ויוציא נוזלים מסלה, ויורד כנהרות מים. ויוסיפו עוד לחתול לו למרות עליון בציעה. וינסו אל בלבבם לשאול אוכל בנפשם. וידברו באלוקים. אמרו, היוכל אל לערוך שולחן במדבר? תגיד, הקדוש ברוך הוא יודע להוריד מים. תגיד, הוא יכול להביא לחם גם? עוד מעט הולך להיגמר החררה. הולך להיגמר החררה. תגיד, הוא יכול להביא או רק אנג'ל? הכדור יכול, או אנג'ל או ברמן. רק הוא או עינית. או עיני, קוראים לזה, משהו. והוא גם יכול. אין יקצור ויעשו בו מים. ונחלים ישטופו. הוא נתן מים, יש נחלים. גם לחם יוכל תת. תגיד, גם לחם הוא יכול לתת. ראיתי מים הוא נותן. לחם הוא גם יכול לתת תת. יכין שער לעמו. לכן שמע השם ויתבר. ויש נשקע ביעקב וגם אף עלה בישראל. למה? כי לא האמינו באלוקים ולא בטחו בישועתו. ויצב שחקים ממעל ודלתי שמיים פתח. וימטר עליהם מן לאכול, ודגן שמיים נתן למו. לחם אבירים אכל איש, צידה שלח להם לשובע. רבותיי, מה זה? כותב הסבא מכלם, קוראים לזה הפשטת הצורה. אנשים לא עושים משוואות. קדוש ברוך הוא נותן מים, תגיד, הוא יכול לתת גם לחם? הראה לך ב10 מכות, היית במצרים, יצאת רק לפני כמה חודשים. מה? קדוש ברוך הוא הראה לך שהוא שליט בים, ושליט ביבשה, ושליט באוויר, ושליט בצומח, ובחי, ובדומם, ובמה לא? במה לא? מביא לך את הכל למצרים.
מראה לך שהוא שולט הכל דבר. כן, הוא הוציא מים. אבל תגיד, לחם, לחם זה פרויקט, מים זה צנרת. אבל לחם? תגיד, מה, אתה בסדר אתה? מה, למה אתה כזה קטן קופסה? למה אתה כזה מרובה? צא את השנקרב, שאתה את הצורה, אומר לזה הסבא מקלם. תתרחב! אם הקדוש ברוך הוא יכול להביא את כל הצפרדעים על מצרים, ויכול להביא במכת הרוב את כל החיות מכל העולם, עם הקרח שלהם, ועם הדובים ביחד עם היערות שלהם, הוא לא יכול להביא לך לחם? דובים הוא יכול להביא מכל העולם לחם, הוא לא יכול להביא מאנג'ל? מה הסיפור שלך? מה מונח? תסמונת הראש הקטן. תסמונת, שמעתי שהוא נותן מים, יודע שהוא הביא מים, אבל מה? להגיד לך שהוא יכול לתת גם לחם? רבותיי, רוצים לשמוע אוטוטוט, פורים בעזרת השם, השבת, שבת מברכים, פורים, אדר ראשון. רבותיי, בואו תשמעו את הגברת זרש, מכירים זרש? אומרת זרש לבעלה היקר. אם מזרע היהודים, אשר אכילות, אני פה לבנה. אם נעשה עם היהודים, גמרת את הקריירה. אין, גמרת. אישה טובה, מעודדת את בעלה בדרך כלל. אם נפלת, נפלת, ברוך השם, זהו. אישה טובה כמו זרש. רבותיי, אומר המדרש, אסתר רבה פרשת ת. אמרה לו זרש, תשמע, מכל דבר הקדוש ברוך הוא יודע להוציא את היהודים שלו. תדע לך, מכל דבר. כך אומרת גברת זרש. אמרה לו, תדע לך, אם תזרוק את מרדכי לכבשן האש, יש לו כבר ניסיון להוציא אנשים מכבשן האש. את מי רוצים כבשן האש? אברהם אבינו. עוד מי? חנניה, מישאל ועזריה. לא, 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 לא יעזור לך. לא יעזור. תזרוק אותו לכבשן האש, לא יעזור. אמא, תזרוק אותו לגובה הריות? יש דניאל. אתה יודע כמה הריות היו שם? כמה היה? 1,400, כמה? 68, אני טוב חושב. 1,468 הריות, וכולם הסתובבו ליד דניאל, יקקו לו את המכנסיים. כל ההריות. אמרו, בטח, הם לא רעבים, הם אכלו בטח כמה ג'ירפות קודם, ברוך השם. באו אלה הסונים של דניאל. בטח, הוא מסתובב ככה, ההריות לא רעבים. אמר המלך, בוא נבדוק אם הם רעבים. תפס את השרים שלו, הרזרק אותם בפנים, עוד באוויר. הם לא יחתו בכלל. ההריות קצו, קיבלו אותו ככה, אחרי שתי דקות לא נשאר מנו זכר. לא היה מה לזהות בכלל. נו, אמר, גם מההריות הוא יודע להציל. אלא מה? אומר, אלא מה? תשים אותו בכלא! אומר לו, גברת, כומרת גרש, אתה יודע, יוסף הצדיק היה בכלא, סידר לו הקדוש ברוך הוא שפרו חלום חלום, הוציא אותו ונהיה משנה למלך. תשים אותו בכלא, יסדר את זה חלום לחשברוש, יביא אותו מבפנים, יהיה משנה למלך ואתה הולך הביתה. נגמר. אל תכניס אותו לכלא. אלא מה? תגלה אותו למדבר. קדוש ברוך הוא נתן להם 40 שנה במדבר, לחם, מים, מן, עמוד אש, עמוד ענן. אלא מה? תזרוף אותו. שים אותו בתוך יורה, תשים תוד מים, כמו שאתה עושה זפת, תשים גחלים מלמטה, תזרוף אותו. אני רוצה להתקן אותך, מנשה, הבן של חזקיה המלך, הגיע לבבל, ומה עשו איתו בבבל? הכניסו אותו לתוך יורה, הדליקו מלמטה, הוא פנה לכל העבודה זרה ואמר, תעזרו לי, תעזרו לי, עבדתי אתכם, בבקשה, תעזרו לי. אף אחד לא עזר לו. הוא פנה לקדוש ברוך הוא ואמר, ריבונו של עולם, אבא אמר לי, בצר לך ומצאוך כל הצרות האלה, ושרת עד השם אלוקיך. אם אתה מציל אותי טוב, ואם לא, אתה וכל האלוהים אותו דבר. מיד הביא הקדוש ברוך הוא רוח, החזירה אותו ישר לירושלים. הוא מונקה, לא ילך. יורה לא ילך. תשים אותו במים, לא ילך. יפה מאוד. מה יש? אומרת, כל דבר, הקדוש ברוך הוא. אומרת, מה תעשה? מה שתעשה דבר אחד, תוציא לו את העיניים. אומר, לא. שמשון, בלי עיניים, הרס את כל עזה. בלי עיניים, אין עזה. נו, בעזרת השם, בעזרת השם, עם עיניים שלא יהיה עזה. זה מה שאמרנו. רבותיי, זה מה שכתוב כאן. אומרת לו ושתי, אומרת לו זרש, מה בא, יש פתרון אחד. שים אותו על עץ. אומר, למה על עץ? אומר, אין בשום מקום שהוא הוריד מישהו מעץ. זהו. הוא הוציא מהים, הוציא מהאש,
אותי מתיאור כסדים, אותי מחנניה מישאל, גובה הריות, אותי את מנשה מיור הרותחת, כן, אבל מעץ אין מקום, עץ לא. כדאי לך, יעשו את גבו, החמישים, אמה, הוא מבוא, הוקר, אמור למלך, בראבו, עץ זה דבר טוב מאוד. מה קרה בסוף? על אותו עץ. נכון, הוא לא הוריד אף אחד מהעץ, אבל הוא שם אותך על העץ. יש מה שנקרא מבצע טריידין. נכון! רבותיי, איפה השכל של זרש? איפה... מה אתה? אתה צריך שכל זה זרש? אם היה לה שכל, לא הייתה זרש. אלא מה? פירוש הדבר, שיש מה שנקרא ראש קטן. זה עשה, זה לא עשה! זה הוא יודע לעשות, זה הוא לא יודע לעשות. אומר הסבא מקלם, תעשה הפשטת הצורה. תרחיב את האופקים שלך. אם הקדוש ברוך הוא יודע להוציא מאש, ויודע להציל מגובה ריות, ויודע להוציא מהמדבר, ויודע להוציא מהכלא, ויודע להוציא מתוך יור הרותחת, אז הוא לא יודע להוציא מעץ. זה הבעיה. אלא מה? אומרים עם ישראל, כן, מה? הוא נתן מים. הוא נתן מים, הוא בקע מים, הוא בקע ים. גם לחם יוכל לתת? הוא יוכל לתת לחם? רואים ניסים, רואים מול העיניים, ולא לומדים שום דבר. וישמע יתרו, אומר הפסוק, תלמד מיתרו. מה שמע? שמע קריאת ים סוף ומלחמת עמלק, תלמד ממנו. תלמד ממנו איך אנחנו מרחיבים את האמונה שלנו בקדוש ברוך הוא. זה מה שכתוב כאן. אל תהיה מצומצם, תלמד להרחיב את האופקים שלך. יתרו שמע, כולם שמעו, אף אחד לא זז. היחידי שזז, מי זה היה? יתרו זז. וקידש שם שמיים בפורמט כזה, שזכה שיש פרשה על שמו, והאות של הובה מצטרפה להי יוד והי, ביחד נהיה השם הוויה. זה המעלה שלו. אלה הדברים שיש לנו כאן בסייעתא דשמיא. אם ככה, בוא נלך עוד שלב אחד, ברצות השם יתברך. מה שמועה שמה הוא בא? קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. רבותיי, בוא ננסה להבין למה צריכים את שניהם, גם קריאת ים סוף וגם מלחמת עמלק. מה כתוב כאן? וישמע יתרו, מה שמועה שמה הוא בא? קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. רבותיי, בא הספר באר יוסף לרב יוסף סלנט, ואומר, אתה יודע למה צריכים את שניהם? מסיבה פשוטה. כי היו אנשים שאמרו שהכוח של מוישה רבינו זה כוח של כישוף. משה רבינו מחשף, כך כתוב. למה הוא מחשף? כי ככה הוא גם אמר. אותו דבר הוא גם אמר למי? אמר לפרולי. המן אמר לפרו, אתה יודע מה הוא אמר לו? הוא אמר לו, תדע לך שמוישה רבינו היה לו מכה, הוא לחש למכה דברים ועשה אותם. הוא ניגש לים, כך הוא אומר, אמר מלאכש וראש. היה עמהם אדם אחד, ושמו משה בן רמם, אמרם, ובקשפיו נתן מקל אחד, ולחש עליו, והיכה בו את הים, עד שנחרב הכוונה שהתייבש, ונכנסו כולם ליבשה בתוך הים. כיוון שראה פרו, נכנס אחריהם, ואני יודע מי דחף אותו לתוך הים. מה אמר? היה משה רבינו, היה מחשף, היה לו מקל, הוא עשה עם המקל. אומר הספר באר יוסף לרב יוסף סלנט, כשהוא שמע כי יש ים סוף, הוא יכל לחשוב שהכוח של מוישה זה כוח בכישוף, הרי לא שמע את מכות מצרים. מה שהוא שמע זה את ים סוף. מה, מוישה רבינו, נטה את ידך, יפה מאוד. אמר, אולי מוישה רבינו יש לו כוח של כישוף, הוא פועל באמצעות הכישופים, זאת הפעולה. כשהוא שמע על מלחמת עמלק, הוא ראה שאין שום כישוף. אלא מה? וכי יודו של מוישה עושות מלחמה או שוברות מלחמה. מה זה יודו של מוישה? משה מרים את הידיים שלו, ומה מראה? שאין שום דבר לא מקל ולא מחשב, משעבדים את ליבם לאביהם שבשמיים, כך מנצחים. אז מה הכוח לנצח? לא מוישה רבינו בכישוב שלו. אלא מה? השם הוא עושה לעושה נפלאות גדולות לבדו, כי לעולם חזו, זה הכוח של הקדוש ברוך הוא, זה מה שעשה. גם את הנס של קריאת ים סוף, וזה משל את עשרת המכות, הכל מגיע מהכוח הזה. אם כך אמר, וישמע יתרו, מה שמועה שמע הוא בא, שמע קריאת ים סוף ומלחמת עמלק, וזה הביא אותו להתגייר. עם אלה הדברים רבותיי, בוא נלך לשניים, שלושה רעיונות של הספר שמן ראש. באמת אור חדש פה בסוגיה, מה שמועה שמע הוא בא, קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. אומר הספר שמן ראש, הרגש מאוד מאוד יפה, א' כל, פתחה התורה בוישמע יתרו את מעמד הר סיני לומר לכל אדם,
שלא התייאש. יתרו היה יותר מ-100 שנה, ופתח דרך חיים חדשה, והפך להיות האדם שפרשת קבלת התורה קרויה על שמו. שלא יאמר האדם, אני זקן בשביל לעשות תשובה. מה, 80 שנה חייתי כמו חילוני, 80 שנה לא קיימתי שמורה מצוות, עכשיו אני אתגייר, אז מה נשאר? נשאר 10 שנים, 20 שנה, עכשיו אני אלך לעשות תפכה, יהפוך את המטבח, כשר, אז מה, אני כבר זורם ככה, תן לזרום. אדוני, פרשת יתרו נפתחת וישמע יתרו בגיל 100, בן אדם שמע ובא. לומר לך, אל תגיד אני מתייאש, אף פעם לא תאמר אני מתייאש. באיזה גיל שלא תהיה, באיזה מצב שלא תהיה, תהיה עובד עבודה זרה כמו יתרו, שעבד את כל העבודות זרה שבעולם, אתה יכול להתהפך ברגע, ופרשת קבלת התורה קרויה על שמך. וכאן הוא בא ואומר יסוד נפלא ביותר, למה צריכים קריאת ים סוף ומלחמת עמלק? אומר הספר שמן ראש, כתוב בפסוק, וישא מלאך האלוקים ההולך לפני מחנה ישראל, שואלים חזל, למה מחנה האלוקים? מה זה מלאך האלוקים? למה לא מלאך הוויה? אומרים חזל, היו ישראל נתונים בדין באותה שעה, למה? הגיע עוזה השר של מצרים ואמר, הללו עובדי עבודה זרה והללו עובדי עבודה זרה, מה נשתנו אלו מאלו? היו בדין. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוא פרו הקריב, שואלים חזל, מה זה הוא פרו הקריב? אז צריך לומר, הוא פרו קרב, מה זה הוא פרו הקריב? אומרים חזל שהקריב את ליבם לעשות תשובה. עשו תשובה על מה? על זה שהם עבדו עבודה זרה. אמר אם ככה יתרו, אני רואה שעם ישראל שעבד עבודה זרה, כשעשו תשובה, הקדוש ברוך הוא קיבל את התשובה שלהם. ומה זה היה? היה לו ראיה שהוא פחד שיות הוא עבד עבודה זרה, הקדוש ברוך הוא לא יקבל אותו. למה? מילא עשית איזו עבירה קטנה, עבוד זורה! עבודה זרה זה מה שעבדת, ולא אחד. את כל האלוהים, הוא יקבל אותך. אין סיכוי. מה הוא שמע? שמע קריאת ים סוף. מה קריאת ים סוף? שהקדוש ברוך הוא בהתחלה, המים להם חומה, היה להם מידת הדין. לא חם חומה, אלא חימה. המים רצו להטביע אותם. למה? הגיע עוזה השר של מצרים, הגיע סמך מהם, ואמר, הללו והללו, ואתה הולך להעביר אותם את הים. ופרו יקריב, הקדוש ברוך הוא סידר שפרו יבוא ויקרב את ליבם לעבודת השם, ובאמצעות זה עשו תשובה, והקדוש ברוך הוא קיבל, אמר יתרו, אם ככה, גם אותי הקדוש ברוך הוא יקבל. אלה הדברים שהוא אומר, מה הוא חשש? הוא חשש, ומה יקרה? אם אני אעשה תשובה, יעשה תשובה, ואחרי זה יפול שוב פעם. מה אני יכול לעשות? אדם שעבד את כל העבודות זרה שבעולם, יכול להיות שאני יפול. אדם שהפסיק להשם, הפסיק להשם. חודש, חודשיים, פתאום שוב פעם נפל באיזה אירוע, לקח סיגריה. זה שוב פעם מתחיל הכל מחדש. מאיפה אני יודע? עשיתי תשובה, התרחקתי, אבל מי יודע אם אני אפול עוד פעם? ואם אני אפול, מי יודע אם הקדוש ברוך הוא יקבל אותי? מה הוא רואה מויובו ימולק, כמה זמן חלף מציאת מצרים? מגיע החודש אייר, מגיע המלאק, מה פתאום המלאק בא? ויבוא המלאק וילחם מישראל ברפידים. מה זה רפידים? שרפו ידיהם מן התורה. מה הם אמרו? היש השם בקרבנו עם מים. הקדוש ברוך הוא יכל להגיד, מה? נתתי לכם, הוצאתי אתכם ממצרים, עשיתם תשובה, ופתאום אתם שואלים, היש השם בקרבנו עם מים? לכו! לא רוצה אתכם! ומה עשה הקדוש ברוך הוא? מביא את מוישה רבינו ואומר, בבקשה, תעלה לראש הגבעה, תרים ידיים למרום, ומה? וכי ידיו של משה עושות מלחמה או שוברות מלחמה? כיוון שעם ישראל שיאבד את ליבו לאביו שבשמיים, מיד הקדוש ברוך הוא הציל אותם. ללמד אותנו שגם אחרי שהקדוש ברוך הוא מחה להם על חטא, יא עגל, סליחה, על חטא עבודה זרה, עברו את הים ועשו תשובה, ואחרי זה נפלו באיש השם בקרבנו, הקדוש ברוך הוא מציל אותם מהידיים של עמלק. ללמד אותנו שאף תפחד, גם אם תעשה תשובה, וגם אם תיפול עוד פעם, אל תדאג, הנה יש לך מלחמת עמלק, נפלו, והקדוש ברוך הוא הציל אותם. וכאן הוא מביא עוד יסוד מאוד נפלא. מה זה ויובו עמלק וילחם ישראל ברפידים? שמע קריאת ים סוף ומלחמת עמלק, אומר הספר שמן ראש. רבותיי, הוא לא מדבר על קריאת ים סוף לעם ישראל. הוא שמע שהיה עוד קריאת ים סוף נוספת. למי היה קריאת ים סוף נוספת? דתן ואבירם. אומר
אומר הצנר הנה, כתוב בצנר הנה זה כתוב. אותו דבר אמר בספר של באר מים חיים, גם כן מובא אותו דבר. הצנר הנה, אמא שלי עליה השלום, היה לה ספר, קראו לזה צנר הנה. שם היא הייתה קוראת ביידיש את כל המדרשים, הייתה קוראת שם ביידיש, והיה לה ספר סידור, קראו לזה קורבן מנחה. היה לה שני ספרים, והיא קרא ביידיש, מה לעשות, היא ידעה יידיש. אז היא קרא שמה, שם כתוב בצנר הנה, שהיה קריאת ים סוף נוספת לדתן ואבירם. אותו דבר כתוב בספר באר מים חיים, ושמעתי שגם המהר"ל דיסקין מביא את זה. יפה מאוד. מתי? עם ישראל עבר את הים, זהו. דתן ואבירם נשארו מאחורה. למה? כתוב בפסוק, ואמר פרעה לבני ישראל, נבוכים הם הארץ, סגר עליהם המדבר. מי זה ואמר פרעה לבני ישראל? זה פשוט, ואמר פרעה על בני ישראל. אומר התרגום יונס בן עוזיאל, ואמר פרעה לבני ישראל, אמר לדתן ולאבירם שנשארו במצרים. מה קרה? לא רצו לצאת. נשארו מאחורה. יפה מאוד. נשארים מאחורה ומה עושים? עם ישראל עובר! פתאום הם רואים שמה, נשארים לבד עם, ביחד עם פרעה. אומר, מה נעשה פה? מה נעשה פה? אפילו בית חב"ד אין פה, מה תעשה פה? מה תעשה פה? שהם לבד, הם רצו מהר להיום, תפתח לנו את הים! והקדוש ברוך הוא בקע להם קריאת ים סוף על שני הג'וקרים האלה, דתן ואבירם, עשה להם קריאת ים סוף מחודשת. שני אלה, קריאת ים סוף מחודשת. זה הקריאת ים סוף שהוא עשה עבור דתן ואבירם. כך כתוב בספר באר מים חיים, כך מביא הצנר הנה, כך מביא. אומר על זה המהר"ל דיסקין, לא ראיתי בפנים, אבל ראיתי מישהו שמביא אותו. ולמה עשה את זה? אתה יודע למה עשה את זה? כי דתן ואבירם היו שוטרים במצרים. ויוד והם היו שוטרים וחטפו מכות עבור עם ישראל, עשה להם הקדוש ברוך הוא קריאת ים סוף בנפרי עצמה, ויצאו ממצרים על ידי זה. רבותיי, אומר הספר שמן ראש, כששמע יתרו שהקדוש ברוך הוא עשה קריאת ים סוף לשני האנשים האלה, דתן ואבירם, אמר אם ככה הקדוש ברוך הוא עשה לשני הטרבל מייקרים האלה, שרצו אחרי מוישה רבינו, אבל כשהם ביקשו לעבור בחזרה את ים סוף, הקדוש ברוך הוא עשה להם נס, ודאי שיקבל אותי, שאני אעשה תשובה, ודאי שיקבל אותי. אבל זה לא הספיק, אומר הספר שמן ראש. מה צריך עוד? שגם מלחמת עמלק. רבותיי, מה זה מלחמת עמלק? ויבוא עמלק וילחם עם ישראל ברפידים. מה כתוב בתורה? בפרשת כי תצא, מה כתוב? כל הנחשלים אחריך. מי זה הנחשלים אחריך? מי זה? שבט דן. מי זה שבט דן? הענן זרק את שבט דן החוצה, למה? היו עובדי עבודה זרה. עובדי עבודה זרה. הם נמצאים בחוץ, הם לא נמצאים בתוך העננים. ופתאום בא עמלק להילחם עם מי? עם ישראל מוגן, עם ישראל יש לו כיפת ברזל. יש לו את ענני הכבוד, מקיפים אותו מכל כיוון. אף אחד לא יכול להיכנס. אף אחד. גם יתרו, יתרו. מה הוא קולר? שולח יתרו לחותנו, אומר לו, לחתנו, אני חותנך, יתרו בא אליך. כתוב בפסוק, שלח יתרו. את מי הוא שלח? את מי הוא שלח? שליח. כך כתוב. שליח, כך כותב רש"י. איזה שליח? טיגריס שליחויות. את מי הוא שלח? צ'יק צ'ק שליחויות. את מי? הוא שלח שליח. איזה, מי זה השליח? מי יכול להיכנס מבעד לעננים? אף אחד לא יכול להיכנס. את מי הוא שלח? שלח שליח. מי שלח? ראיתי מפרשים, הוא שלח אנשים משבט דן. שבט דן. הם היו מחוץ למחנה, אבל להם מה שנקרא אישור כניסה, אם יש להם שאלות בהלכה, הם יכולים להיכנס, ככה הוא יכול להיכנס. היה להם כזה כרטיס שמעבירים אותו, שמים אצבע ונכנסים. היה כזה, נכנסים, זה היה. שבט דן יכל להיכנס. מי היה השליח? אמר, מה, בוא נהיה לכם. דני, תעשה טובה, כנס בפנים. תגיד למשה רבנו שהגיע החותן שלו. זה אומרים אחד הפרשים. בכתוב בחזקוני, מה פתאום? הוא זרק חץ, חץ. לקח חץ, כתב על הפתק, לכבוד משה רבנו, כתב מכתב למשה רבנו, אני נמצא כאן בחוץ, אי אפשר להיכנס, הכל סגור. אני צועק, לא שומעים אותי, בבקשה תצא החוצה. כתב על זה פתק משה רבנו, כתב למחותיו בלבד, שלא יפתחו לו את זה כל מיני אנשים. כתב על זה, ירה! נכנס בפנים, אומר החזקוני. כך כתוב בתנחום הישן. למה הוא זרק את זה? זה נושא בפני עצמו. בכל אופן, זרק, משה רבנו קיבל את זה, קרה, משה רבנו יוצא לקראתו. בראבו. רבותיי, על מי באו עמלק להילחם? על מי? הנחשלים אחריך. זה שענן זרק אותם בחוצה. אלה שהיו בפנים, אי אפשר לגעת בהם, הם מוגנים.
מוגנים, אף אחד לא יכול לגעת בהם. אז על מה הייתה מלחמה? על עובדי עבודה זרה באו להילחם, ומה הקדוש ברוך הוא עושה? אומר למוישה רבינו, בבקשה, בחר לך אנשים וצא להילחם בעמלק. אומר מוישה ליהושע, מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה. משה רבינו יוצא, ביחד עם יהושע, מרים ידיים כדי לעצור את עמלק ממלחמה. על מי? על מי? על שבט דן, עובדי עבודה זרה, על זה הוא יוצא למלחמה. אמר יתרו, תגיד, עובדי עבודה זרה, שענן זרק אותם החוצה, והעמלק בא להילחם, והקדוש ברוך הוא גורם שמשה רבינו לוקח את יהושע ויוצא למלחמה כנגד העמלק שבא להילחם כנגד עובדי עבודה זרה. אני שאני עובד עבודה זרה, ובא ועושה תשובה כמו שצריך, ודאי שיקבלו אותי. וישמע יתרו מה שמועה שמע הוא בא, שמע קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. למד ולמה מכאן מה כוח של אהבת הקדוש ברוך הוא לבניו, כמה הקדוש ברוך הוא אוהב את כנסת ישראל, שמה? לא רק עושה קריאת ים סוף לדתן ואבירם, שני האנשים האלה, בגלל שהם חטפו מכות בשביל עם ישראל, עושה להם הקדוש ברוך הוא קריאת ים סוף מיוחדת, אומר יתרו, ודאי שלעדי עשה, מה תגיד? אולי אני אפול עוד פעם? במלחמת עמלק נפלו עוד פעם, והקדוש ברוך הוא קיבל אותם. תראה כמה הקדוש ברוך הוא מגן, על מי? על אותם עובדי עבודה זרה, אם עליהם הוא מגן, עליי על אחת כמה וכמה. אלה כמה תירוצים שאומר הרב, שמן ראש. רבותיי, אלה הדברים, אני רוצה ללכת לעוד נקודה אחת, ובזה בעזרת השם להסביר דבר נפלא בעבודת השם שלנו, של כל אחד ואחד מאיתנו. עוד תירוץ אחד, מה פתח הקדוש ברוך הוא בסיפור של ביאת יתרו למדבר. רבותיי, הנושא של ביאת יתרו למדבר, הרי כל אחד שקורא את הדברים, שואל את עצמו 10 שאלות. 10 שאלות. תגיד, מה עושה כאן הפרשה הזאת בפתח הפרשה? מה? יתרו בא, קבלת פנים, כולם יושבים לקראתו, עושים סעודה, וישבו לאכול לחם, סעודת גיור. יתרו שולח למשה רבינו, בבקשה, צא לקראתי! אם אתה לא יוצא לקראתי, צא לקראת אשתך. אם לא לקראת אשתך, צא לקראת הילדים שלך. צא, צא, כולם, רבותיי. יתרו מזמין מה? מזמין קבלת פנים. מזמין קבלת פנים, שמעתם? צא לקראתי, אתה לא יוצא לקראתי, לקראת אשתך, לא אשתך לקראת הילדים. מה זה הקבלת פנים הזאת? יש בני אדם שמומחים לעורר אצלך רחמים, אתה מיד שואל מה? מה? הוא מזמין קבלת פנים? היה לי אחד כזה פעם, הזמין אותי לחנוכת בית, הזמין אותי, אני לא ידעתי שספרדים חנוכת הבית זה מצב, זה לא, אצל אשכנזים אוכלים חתיכה הערינק, אומרים מזל טוב, הולכים הביתה. שם זה טקס, אומרים זוהר וסעודה ונותנים ידיים ואומרים זוהר ואומרים חצית. חבר שלי, חבר טוב שלי, עבר לגור בפתח תקווה, בקיצור הוא הזמין אותי לחנוכת בית 3 ימים לפני פסח. שם בפסח, מה אתה אומר לבין? אתה הולך לאכול שם לחם? הוא אומר, כן, הולך לאכול לחם. נו, אז מה הבעיה? הבית ריק. אין אף אחד פה, אני עושה חנוכת הבית. אחרי זה אני שוטף את הבית עם צינור, מחר מגיע המוביל, והכל בסדר גמור, מה אתה בלחץ? הוא אומר, יש עוד 3 ימים בפסח, מה קרה? הכל ערוז, הכלים של פסח. טוב, סתכלתי משונה, אנחנו אוכלים בניילון, 2 לפני פסח, אנחנו כבר אוכלים בתוך ניילונים. הוא הולך לאכול 2 לפני פסח. טוב, אמרתי, כל אחד עם העצבים שלו, מה אפשר לעשות? טוב. בקיצור, אומר לו, איפה אתה גר? אומר, רחוב זה תכתוב בווייז, הוא אומר, זה נגמר הרחוב, מתחיל קורקר. אתה הולך לקורקר, ממשיך הלאה בקורקר, יש 3 בניינים, אני בבניין האמצעי. בניין האמצעי, אומר, יש אורות, תתכנס, איך שאומר, אתה יוצא מהאוטו, יש שם, תראה כמה מכוניות חונות, אתה יוצא מהאוטו, אומר, שאתה יוצא מהאוטו, יש שם דלת זכוכית בכניסה, תן ביתה, היא נפתחת. טוב, בסדר גמור, אומר, אתה עולה קומה ראשונה, אומר, יש שם דלת, תן ביתה, היא תיפתח. הדלת מצד שמאל, זה אני, אומר, תן ביתה חלשה, אני אפתח לך. לא, תגיד, יעקב, למה ביתות פה? מה קרה? ביתה פה, ביתה פה, מה? לא הבנתי, למה אפשר לפתוח את הדלת? ומה, לא הבנתי, מה, אתה לא מביא מתנה? הוא שואל אותי. היד שלך תהיה תפוסה, אז תשתמש עם הרגל. לא חשב, זה נקרא לשחות מתנה. יתרו, בבקשה, קבלת פנים תעשה לי. למה אני אעשה לך קבלת פנים? אדוני, באת, בבקשה, בוא שב פה בתוך הארץ של משה רבינו, וגמרנו, מה קבלת פנים? אני חותנך יתרו, משה רבינו לא רצה לצאת בכלל. משה רבינו לא רצה לצאת, אומר המדרש רבה, אומר הקדוש ברוך הוא, אני הוא שאמרתי והיה העולם,
אני הוא שמקרב, אני הוא שמרחק. אני קירבתי את יתרו, ולא ריחקתיו. אדם זה בא אצלי, לא בא אלא לשם שמיים, ולא בא אלא להתגייר. אף אתה, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, קרבהו, ולא תרחקהו. מיד ויצא משה לקראת חותנו. אמרו, יצא משה, יצא אהרון, יצא נדב ואביהו, יצא 70 מזקני ישראל. ויש אומרים, אף אהרון הברית יצא עמו. למאן דאמר יתרו בא מתי? אחרי מתן תורה, אהרון הברית. ויש אומרים, אף שכינה יצא עמו. שמעתם איזה קבלת פנים? 3 מיליון אנשים יוצאים קבלת פנים ליתרו. או, יהומים. מה קרה, אבאלה, מה קרה? גר ראשון הגיע, קבלת פנים כזאת, קבל מה בבקשה, תצא, תצא, תעשה לו קבלת פנים. מה קרה? טוב, יתרו מגיע, עושים איתו סעודה, לאכול לחם, אומר הספורנו, קיבל עוד מחוץ שמיים, מתגייר, עושים עצב, יש סעודה, אוכלים לחם, עולות, ושלמים, בסדר גמור, צריך להבין מה מונח פה בכל הסעודה הזאת, יפה מאוד. מה אומר יתרו? הוא בא למשה רבינו, אומר, תשמע, מה שמתרחש פה לא מוצא חן בעיניי. אנשים ניצבים עליך מהבוקר עד הערב, כל היום, אתה טיפול, הם יפלו, כמה זמן, הם, יש לו עצה. תמנה שרי אלפים, שרי מאות, שרי 50, שרי עשרות. תשאל את הקדוש ברוך הוא, אני לא אומר. אם הקדוש ברוך הוא אומר, ויכל תעמוד, אם לא, לא. תשאל את הקדוש ברוך הוא, אני נותן עצה, אבל אני לא מחליט פה, הקדוש ברוך הוא אומר, יפה מאוד. כמה משרות זה? כמה משרות זה? אני מחוזר, שרי אלפים, שרי מאות, שרי 50, שרי עשרות, בוא נפתור. אומר רש"י, שרי אלפים, כמה? הלו? רבי חנן בן עקשיא, אני הולך. כמה זה? שרי אלפים, כמה זה? 600, יפה מאוד. שרי מאות? כמה? 6,000. שרי 50? 12,000. שרי עשרות? 60,000. 60 ועוד 12 ועוד 8 ועוד 600, כמה? 78,600 משרות ברגע. צריכים להגיש אישור תקציב. 78,600 משרות על הרגע. משרת דיין, מגיע לו, דיין מדופלם, יש דרגות, יפה. כמה זה מינימום של דיין, כמה? לא יודע, כמה זה? כמה? 6,000 מה? 10,000 מה? דולר. מה 10,000? מה שקל? מה הוא מורה? דבר, דיין. דיין אני מדבר. רבותיי, משכורות, תעשו חשבון. יש לכם כזה, נכון? תעשו. 78,600 כפול 30,000 ברוטו. כמה יש לכם? יש לכם כזה, אני לא למדתי איך עושים את זה. תעשו. נו? כמה מיליונים צריך אישור תקציב, אומר יתרו, אני רק נותן עצה, אני מקווה שתקבל את העצה, מה זה עצה? זה עצה של מאות מיליונים, מה עצה? אומר שאתה כזו בחור, אם כן יהיה תקציב גם. יפה מאוד. רבותיי, הוא בא, נותן עצה, והעצה מתקבלת. מה זה? איך יתרו יכול לתת עצה כזאת? ועל המקום מתקבלת. אף אחד לא ראה שיעמדו עליך מהבוקר עד הערב, ויש קשיים, מיד מתקבל את הדבר הזה. מה כתוב כאן? רבותיי, אני אומר את הדברים. הדברים לקוחים מספר לב אליהו, דעת שרגה ומעיין גנים. 3 ספרים. לב אליהו רבי ללופיאן, דעת שרגה, גאון רבי שרגה גרוסברד, מעיין גנים רבי שלמה אסולין, זכר צדיק לברכה. רבותיי, בוא נראה כאן דובר נוירו, נוירו רבותיי. יתרו זה לא פעם ראשונה שמופיע בתורה. וישמע יתרו, אנחנו מכירים את יתרו עוד מאיפה? בפרשת שמות, ולכהן מדיין, 7 בנות, יפה מאוד. משה רבינו מגיע למדיין, הוא יושב ליד הבאר, ולכהן מדיין 7 בנות, באות לראות את הצאן. שם זה מופיע פעם ראשונה בתורה, אבל זה מופיע עוד קודם. הייתה גזרה כל הבן, הילוד, היורה, תשליחו. שואלת הגמרא, סוטה י' א', מי נתן את העצה? אומרת הגמרא, 4 היו באותו עצה. מי היה? היה פרו, היה יושב ראש הקבינט, אחרי זה היה בלעם, היה סגן יושב ראש, היה חוץ מזה היה איוב ויתרו. 4. יש מדרש אחד שהיה גם המלך, נשאיר את זה כרגע בצד. 4 היו באותו עצה. אומר בלעם, כל הבן האלודר או תשליחו, מי בעד? פרו קופץ.
הוא בעד. מילה אומר בעד. מה עשה איוב? נמנע. נמנע. מה עשה יתרו? יצא מהישיבה. יצא מהישיבה. למה יצא מהישיבה? אומר, לא רוצה להשתתף בכלל בישיבה הזאת. מה פתאום להרוג אנשים? אומר את הגמרא, בלעם שנתן את העצה, מה נהרג? חרב. מה עושים איוב ששתק נידון? ביסורים. למה איסורים? אומר הגריז מבריסק. שאלו אותו, למה לא צעקת? אומר, מה יש לי צעוק? יש להם רוב. בלעם ופרו הם שניים מול אחד, מה יש לי צעוק? לא, זה, מה מחור? אמיר לה, הקדוש ברוך הוא איסורים, הוא התגרד כל הזמן עם השכין שהיה לו, התגרד עם אחרת, וצעק, היה, היה, כואב לו, היה. אומר, מה אתה צועק? מה, זה עוזר לך? אומר, אבל זה כואב לי. אומר, למה לא כאב לך שזורקים את הילדים למים? היית צריך לצעוק. עכשיו אתה צועק שמגרד לך, זה עוזר לך משהו? לא עוזר לך, נכון? אז למה אתה צועק? סימן שמה? שכואב לך, אז מה עושים? צועקים. זה הוא קיבל. מה זכה יתרו? יתרו ברח, מה זכה? ישבו מבני בניו, איפה? בלשכת הגזית. גזית! סנדרין! יושבים בלשכת הגזית, הנכדים שלו. הוא ברח, זכה ללשכת הגזית. מספר המדרש, בשמות רבה. יום אחד היה ישיבת קבינט מורחב. לא רק הארבע, היה מורחב, היו שם מלא. בפארוי היה בייביסיטר על משה רבינו. הוא שם אותו על הברכיים, הביא אותו לישיבת קבינט, שם אותו. משה רבינו השתעמם, לקח את הכתר של משה, של פארוי, ושם את זה על הראש שלו. אומר, סבא, לקח לו את זה, שם על הראש שלו, יפה מאוד, שם על הראש. החרטומים שהיו שם, אמרו, מה? מוריד את הכובע, את הכתר של... וואי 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 וואי, תדע לך זה, יוריד לך את הראש. יוריד לך את הראש. מיד אומר המדרש, נחלקו השניים בקבינט, חלק אמרו להרוג אותו, וחלק אמרו לשרוף אותו. שמעתם? חלק להרוג וחלק לשרוף. בא יתרו ואומר להם, סליחה חברים יקרים, למה להרוג ולמה לשרוף? הוא הוריד לו את הכתר, שם על הראש שלו. אמר, הוא יודע מה הוא עושה? ילד בן שלוש יודע מה הוא עושה, מה אתם רוצים מהחיים שלו? תינוק, מה? אין לו משהו אחר לעשות. אם תביא לו בלון, תביא לו ציורים, מה אתה רוצה? אין מה לעשות, הוא מסתכל עליכם, כולכם נראים לו גלמים. הדבר היחיד שמעניין פה זה הכתר, יש כאלה במפונים, עושים טום טום טום, אז הוא לקח את זה, מה אתה רוצה? אמרו לו, לא נראה כזה טיפש כמו שאתה עושה. אתם יודעים מה, בבקשה, תביא בבקשה, הלו מוחמד, תביא בבקשה צלחת עם מטבעות מזהב וצלחת עם גחלים. יפה מאוד. בוא נראה מה הוא לוקח. נו, ברוך השם, רעיון של יתרו. דבר שלא הורגים אותו ולא שורפים אותו. בבקשה. מביאים את הצלחת, מעורב את הצלחת, לא שתי צלחות, מעורבב יענו, מעורב ירושלמי, כסף וגחלים. משה רבינו הולך לקחת את הכסף. בא מלאך גבריאל, דוחף לו לגחלים. דוחף על הגחלים, ומה עושה משה רבינו? לוקח את הגחלים. לוקח ביד! ומה עושה? מכניס אותו לפה. כל המצרים מסתכלים, אומר, מה, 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 מה? אתם ניסיתם פעם להדליק נרות חנוכה, ואתם אומרים, יש עוד קצת זמן עד שתגיע לזה, נכון? מה גפור? יש לך גפור ארוך, נשאר לך שם עוד איזה 20 סנטים, ואתה הולך להדליק, ואתה אומר, רגע, אתה לא נהיה... אייף! אתם מכירים את זה, לא? כל אחד מתנסה בזה, נכון? אין לנו רשות להשתמש בהם, אלא... זהו. כל אחד, טק, טק, יש לו את הדבר הזה. נעבה מאוד. אתה נוגע בגחלים, בלי כוונה. נכון, עושה את הצלחת מהמיקרו, ובמקום 4 דקות שמו לך ל-40 דקות. ואתה מוציא אותו, אתה רואה כמה מרק מעביל, נכון? אתה נוגע בזה, זה מזל שיש לך משחת ברנג'יל, אתה עושה. הוא לוקח גחלים, ומה עם הגחלים? מכניס אותם לפה. כולם שקים אומר, לפה? לא זורק את הגחלים? מי שאומר, שמע, זה פוטו מורגנה, כנראה זה לא חם. בבקשה, תיקח, אולי! אני לא מבין, אז מה הוא לוקח לפה? שואל השח על התורה. מה הוא לוקח לפה? הוא אומר השח, הוא עשה ליבון. למה ליבון? בשעה שבאתה בת פרעה, באה לקחת אותו, היא רצה שהילד ינק, מה הביאה לו מנקת מן המצריות? נתה לו, לא רצה לאכול, אז מה עשה? לא רצה לאכול, דחף לו בכוח! משה זרק החוצה ונכנס בפה, פה שעתיד לדבר עם השכינה, לא יהיה, עשה מה עשה? עשה ליבון. עשה ליבון, שרף את הפה שלו. ותשמע, זה באמת ילד, זה לא קשור. ילד כזה לא עושים לו שום דבר. שחררו אותו. אומר החסם סויפר,
כל מה שבן אדם עושה לעצמו הוא עושה. הוא דאג ליתרו, דאג יתרו למוישה רבנו שלא יהרגו אותו. מה קרה בסוף? נהיה חתן שלו. הוא חשב שהוא מציל אותו. אומר הספר מעיין גנים, תגיד, אני רוצה לשאול אותך. חצי אומרים להרוג אותו, חצי אומרים לשרוף אותו. למה אתה צריך להיות שונה? למה אתה צריך להיות חריג? תהיה איתם ביחד, תגידו חברים, גם להרוג וגם לשרוף. תזרום איתם, אחי, תזרום. למה צריך להיות חריג? יתרו הלך עם מידת האמת. תסבירו לי למה להרוג אותו, תסבירו. יש לכם הסבר? אין לכם הסבר. אז למה להרוג? אין הסבר. רבותיי, בוא נלך עוד שלב אחד, בלי להאריך יתר העמידה. יתרו הגיע למסקנה שכל העבודה זרה אפס אפסים. אומר המדרש, בשר בעבודה זרה. בשר הכוונה, מעש. מעש בזה. מעש בעבודה זרה. רבותיי, יתרו מעש בעבודה זרה, כותב המדרש. בהתחלה שבאו המצרים ואמרו לפרוי, שצריך לעשות עינויים לעם ישראל, מה שאל אותם פרוי? מה שאל אותם פרוי? אומר, למה לעשות להם עינויים? למה? בזכותם אתם חיים, יוסף נתן את העצה לקבוץ אוכל במצרים. למה לעשות להם צרות, את הילדים של יוסף? אמרו לו, אתה לא נוטה לשם להם צרות, נזרוק אותך. וזרקו את פרוי מהכיסא לכמה חודשים? שלושה חודשים, פרו היה בחלט. קיבל תיקצי בביטוח לאומי בתור מלך לשעבר, ישב בבית שלושה חודשים, משתעמם, ישב, הוא גם היה קטן, ישב על המדרגות, וזיז את הרגליים קדימה ואחורה. אין לו מה לעשות, מה בלי ראש ממשלה, מה יעשה? אין לו מה לעשות. מה יכתוב ספר על זה שהוא היה פעם ראש ממשלה, מה יעשה? מה? שלושה חודשים ישב בבית, בסוף הוא בא ואמר, רבותיי, שיניתי את דעתי. אני מוכן לעשות מה שתגידו. שמעתם שלושה חודשים בלי עבודה, הוא כאן משנה את כל התזה שלו. יתרו, יתרו, היה כהן לעבודה זרה. אפיפיור אומר לנו הזוהר, מומחה לכל העבודות זרה שבעולם. הוא הגיע למסקנה שמה? שאין הכל אפס, בשר, אומרים חזל, הוא בעס בזה. הוא אמר, רבותיי, אני לא רוצה יותר עבודה זרה, זהו! באותו רגע זרקו אותו מהכנסייה, באותו רגע, אין יותר עבודה. הבנות שלו עשו עליו חרם, אף אחד לא מוכן להתחתן איתו. אף רואה לא מוכן לראות את הצון שלו, והבנות צריכות לבוא לפנות בוקר כדי להשקות את הצון. ופעם נתקלים בהם, כולם דיברנו על זה בעבר, נתקלים בהם הרואים, מה עושים? תופסים את הבנות וזורקים אותם בבאר. וחוץ מזה, באים ותוקפים אותם, שנאמר והיה כמו משה ויושיען, ונאמר בתורה, צעקה הנערה, ואין מושיע לה, משה רבינו בא להושיע. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה ששואל הספר מעיין גנים. אומר, אני לא מבין. הוא לא יכול להמשיך להיות כומר? לא יכול להמשיך להיות כומר? מה עושה כומר? שומע את הוידועים של כל אלה ועושה בוכתות. אומר, מה? גנבתי אופניים, $500. $500, שם את הראש שלך, כשם שנתת דולרים, כך תחופר חטאתך. הביתה. מה איתך? נתת באדום, $750. ושר אבוניך וחטאתך שחופר, הודרו. זה מה שעושה כל יום קופה, 100,000 דולר, לוקח הכסף, לכנסייה אומר, היה קשיים היום, נותן להם $7,000, לוקח 93, הולך הביתה. יפה מאוד. מה הבעיה להמשיך להיות כומר? גמרת את העבודה בשתיים, תקום בסיקים, תתפלט, תניח תפילין רש"י, אחרי זה רבנותם, יש מקווה בבית, אתה עושה בור, תובל במקווה, לובש את הגרטל, עוצה את התפילה, אחרי זה הולך, מלביש את הכובע הגבוה, עם הגלימה השחורה, שם לכולם על הראש חטאת חופה, חוזר $1,000, הולך הביתה, מתחיל להגיד קורבנות של מנחה. מה הבעיה? תחתן את כל הילדים שלך בשלום, קח 7 חתנים, אחרי שתיקח בפנסיה, תיקח פנסיה מקפת, כן לך רקפת, קח כל הכסף, תגיד, תלכו כולם ויעודרו. למה אתה צריך לספר לכולם שהפסקת להיות כומר? תמשיך הלאה, מה קרה? מה קרה? אתם מכירים את הסיפור עם הכומר, לא? היה כומר אחד שהחליט לצאת לחופשה שבוע, שבוע לחופש, מה עשה? חיפש ממלא מקום, אני אביא כומר אחר, הוא ייקח לי את הלקוחות, לקח את הרב, אמר בוא תשב במקומי, תלביש את הכובע ותעשה כסף. הוא אומר מה, מה עושים? אומר כל אחד שנכנס, אומר וידוי, תקח ממנו כסף. אומר מה, כמה לקחת? אומר אני אכין לך מחירון. תרשום, מה שלא כתוב וזה עבירה חדשה, אתה עושה בערך. יפה מאוד. גנב אופניים, $500, נסע באדום, $400. אם אתה לא יודע אם זה אדום חזק, אז זה ככה, אם זה כתום, 250. תן להם ככה, תרשום כל אחד, חנה במקום אסור, תן רשימה. יפה מאוד. נכנס הראשון, גנב אופניים, אומר, אדוני, גנב אותו, איזה אופניים? הוא אומר, אופני מרוץ. הוא, אופני מרוץ, הוא אומר, זה הכי חמור שיש. הכי חמור.
זה 500 דולר. הוא אומר, כן, אני יודע. יפה מאוד. הוא אומר, בבקשה, הוא אומר, תגיד, אתה גונב הרבה? הוא אומר, מה זה גונב הרבה? זה הפרנסה שלי, מה זה גונב הרבה? התפרנס. כל אופניים כזה זה 3,000 דולר. 3,000 דולר. גונב אותה, זה המוכר אותה ב-2,000, פחות 1,000 ממחירון, 1,000 לכנסייה, ב-1,500 בשבילי, וככה כל שבוע אני גונב אחד. אם לא הלך השבוע, שבוע ב-2, זה היה מחזור. מרואה, אתה גונב הרבה, אומר, תשמע, אני מוכר לך כרטיסייה. כרטיסייה. עם 12 ניקובים, אתה במקום לשלם 6,000 דולר, אתה משלם רק 5. 2 בחינם. אתה חוזר רק בעוד 4 חודשים. יש לך עכשיו, ברוך השם, נקבים לקבים, אתה עושה בעזרת השם חורים, ואתה חוזר בעזרת השם אחר כך. נכנס הבא בתור, מה איתך? אומר, אני נסעתי באדום. אומר, אתה נוסע באדום תמיד? אומר, אם לאדום. אם ירוק, אני נוסע, לא צריך לעבור באדום. אבל אם אדום, אני חוזר. וואה, זה דבר חמור מאוד, זה 400 דולר. אומר, אני יודע. אתה עובר הרבה? אומר, בטח, כל יום. אומר, שמע, אני אתן לך כרטיסייה עם 24 ניקובים. במבצע. קבל ככה, במקום 10,000 דולר, 8,000 דולר. בבקשה, סופר 8, נותן. ככה רוקן את כולם, כולם נתן להם כרטיסיות. חוזר הכומר מהחופש, נכנס בתוכו, מחכה לכל המתוודים, אף אחד לא בא. פוגש אחד, אומר, אדוני, מה, לא גנבת אופניים? אומר, גנבתי, אומר, אז למה לא באת? אומר, זה הכומר שהיה לפניך, נתן לי כרטיסייה. קיצר, הוא עכשיו עובר עבירות 7 חודשים על חשבונו. ברוך השם. יתרו לא יכל לעשות אותו דבר, תמשיך הלאה אחי, תמשיך, תזרום, תגיד שאתה כומר, קח את הקופה, רד באדמה כמו האנוסים בספרד, ירדו, היה להם מקווה למטה, תמשיך את המסחר. יתרו היה איש אמת. אם אני לא מאמין בעבודה זרה, אני לא משקר. עזבתי את זה, הכל שקר, אבל הבלים. אבל יזרקו אותך, אבא, יזרקו אותך, אתה תהיה מנודה, מה אתה עושה? אומר, אני מעדיף להיות מנודה, מעדיר 7 בנות רווקות, כולם רווקות, לא בגיל 2, כולם מ-20 עד 30, קרן לאיש ויוכל לחם, כולם אולי יקשה אחת מכם, אומר רשי. מה זה, מי אמר שזה מתאים? כולם מתאימות. כולם כבר הגיעו לגיל חתונה, בבקשה, תבחר מה שאתה רוצה. בנות רווקות, אין פרנסה, כולם מנדים אותו, מה עושה בן אדם אחר? ממשיך את המשחק, ממשיך הלאה, עד מתי שהוא יסתדר, יחתן את כולם, ואז יודיע לכולם שהכל שטויות. לא. יתרו היה איש אמס. אם אני לא מאמין בזה, אני לא משחק עם אף אחד. זאת המידה שלו. איש אמת. מה זכה יתרו שהוא איש אמת? וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה. אתה יודע מה הוא זכה? הוא זכה להיות החותן של מוישה אמס ותוירוסו ימס. אתה יודע למה הוא זכה לחתן של מוישה אמס ותוירוסו ימס? כי בעד שהוא דבק במידת האמת, האמת הייתה נר רגליו. התורה פותחת אמת. בראשית ברא אלוקים סופי תיבות אמת. בראשית ברא ראש דברך אמת ולעולם כל משפטי צדקך. אנחנו אומרים לפני תקיעת שופר. מה המידה שלו? מידה סו אמס! זה המידה שלו. רבותיי, מי המחותן שלו? מי המחותן של יתרו? אתם יודעים מה המחותן שלו? אמרם, שמת בעתיו של נחש. שום עבירה. מה פתאום זכה את אמרם להיות האבא של מוישה רבינו? אתם יודעים למה? אומרים חז"ל, כי אמרם ציווה לכולם לגרש את נשותיהם, כמו שהוא גירש את אשתו. כשבאה אליו מרים ואמרה לו, אבא, גזירתך קשה משל פרעה, שפרעה לא גזר אלא על הזכרים וגם אתה על הזכרים וגם על הנקבות, פרעה לא גזר אלא בעולם הזה ואתה גם בעולם הזה, פרעה אין גזרו מקיימת שלך מקיימת, מה עשה? החזיר את אשתו. מה, למה החזרת את אשתך? הבת שלי בת 6 אמרה שזה לא בסדר. רבותיי, איך אתה מסתכל על זה? הבת שלך היא במועצת גדולי התורה או שאתה במועצת גדולי התורה? מי במועצת? היא, בת 6, היא במועצת? היא אומרת לך מה לעשות? אומר אמרם, אם זה אמת, אני הולך עם זה עד הסוף. קבל את האמת ממי שאמרה. אז אמרם מחותן של יתרו. שניהם הולכים במידת האמת שלהם עד הסוף. אז מה הם זוכים? למשה אמת ותורתו אמת. זה היסוד של הפרשה שלנו. אתה רוצה לדעת איך הולכים לקבלת התורה? לקבלת התורה הולכים כשדבקים במידת האמת. לכן התורה פותחת בכל הסיפור הזה.
אומר מוישה רבנו, אדם שהוא אמת ונותן עצה, מקבלים את העצה שלו על המקום. למה? כי הוא רואה אמת. מה שהוא רואה בעיניים שלו, אחד יכול לקנטר ולהגיד, עומדים מהבוקר עד הערב, כאבי רגליים, מה זה פה הבלגן? יתרו איש אמת, כשהוא אומר לך משהו, הוא מתכוון באמת. עצה של אדם אמיתי שמתכוון לאמת מתקבלת, ומיד משה רבינו עושה משהו, מבייס משה, למרות שזה מינוי של 78,600. אדם כזה ראוי לקבלת פנים הכי גדולה בעולם. למה? בגלל מידת הדבקות של יתרו במידת האמת. לכן הוא זכה לכזאת קבלת פנים. רבותיי, אלה הדברים. בשבת אנחנו קוראים על קבלת התורה. כתוב בחז"ל הקדושים, שכל מי שהיה במעמד הר סיני נתרפא. כך כותב רש"י בפרשת השבוע, כל הסומים התחילו לראות, וכל האילמים התחילו לדבר, וכל מי שלא היה לו רגליים, צמחו לו רגליים. כך אומרים חז"ל. אומרים חז"ל במדרש רבה, אומר רבי שמעון בר יוחאי, בשעה שעמדו ישראל על הר סיני, ואמרו כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע, באותה שעה לא היה בהם זב ומצורע, ולא חיגרים, ולא סומים, ולא אילמים, ולא חרשים, ולא שוטים. ועל שעה זו נאמר, כולך יפה רעייתי וממן בך. ויעמדו מרחוק, מי שלא היה לו רגליים, צמחו לו רגליים. רבותיי, מי שלא לו ידיים, צמחו לו ידיים. מי שלא ראה, התחיל לראות, מי שלא שמע, התחיל לשמוע. רבותיי, הרב אליושיב, זכר צדיק לברוך, כותב, שבמחג השבועות שקוראים, כל אחד ואחד יחשוב על כל מיני חולים שהוא מכיר. אמנם הוא אומר את זה על חג השבועות, אבל אולי אפשר לומר את זה גם על השבת. בשבת הזאת שאנחנו קוראים על מים עד הר סיני, וכולם נרפאו, תחשבו על כל החולים בבתי חולים, תחשבו על כל החיילים ששוכבים קטועי ידיים וקטועי רגליים, תחשבו על כל הפצועים, אחד לא שומע ואחד לא רואה, אחד גם לא שומע וגם לא רואה. כל כך הרבה אנשים איבדו את הידיים שלהם ואת הרגליים שלהם, את השמיעה שלהם, את הראייה שלהם, קצת מחשבה לפני שניגשים למים עד הר סיני, לומר, אנא ריבונו של עולם, כמו שרפית את כולם במעמד הר סיני, תשלח לכולם רפואה שלמה מן השמיים, שהקדוש ברוך הוא ירפא את כולם, ושיזכו בעזרת השם כולם לבריות גופא ונהורא מעליא, ונזכה בקרוב ממש לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן.